אהרוניס, אני חוזר אחורה, עשיתי את הקיקות, רצנו את הגילדה 2.5 עד לא מזמן, עכשיו אני כבר לא שנה. טוב, אז ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. אני רוצה לפתוח בתודה, שומעים? כן. אני רוצה לפתוח בתודה רבה לחברת ווקה על האירוח. הם זכו לעשות את האירוח היום. ואני אספר לכם שלמעשה את המיטאפ הזה התחלתי לגלגל עם צבי כבר לפני 5 חודשים בערך, משהו כזה, עוד שהוא היה בוויקס, אבל התגלגל ככה שהוא עבר לכאן, וויקס הפסידו את המיטאפ, אז ווקה הרוויחו. לא היה להם בוויקס לא היה תקציב לפיצות, שמעתם? אני עוד חוזר. אולי עם המצב היום בתעשייה, אני לא יודע, אולי זה כבר יכול להיות. טוב, אז באמת ברוכים הבאים, זה מרגש לראות את כולם, יש פה הרבה פנים חדשות שלא ראית במיטאפים הקודמים. תודה גם לאניטה, דרך אגב, שהייתה מאחורי הקלעים. אני רוצה לפתוח באיזה סיפור קצר, מגיע. אני רוצה לפתוח באיזה סיפור קצר אישי, אחר כך נעשה קרוא קצר למי שעדיין לא מכיר אותי. לפני כמה שנים בחברה קודמת שהייתי, זה גם הייתה חברה מאוד מאוד גדולה, 1,000 איש, 350 איש ב-R&D בערך, משהו כמו כ-20 קבוצות סקראם בערך. ואני זוכר שהיו שם כמה דברים שהיו בעייתיים. בעייתיים, זאת אומרת, מהזווית ראייה שלי ראיתי את המחדלים, נקרא לזה ככה, אולי קצת אין מקצין, אבל ראיתי כל מיני דברים שטעונים שיפור. לדוגמה, צוות סקראם אחד עובד על תשתית פיתוח של משהו מסוים, ממציאים את הגלגל בזמן שצוות לידו כבר עשו את העבודה. או עשו את העבודה או עובדים על זה במקביל, על אותו תשתית, על אותו פתרון, וכמובן בזבוז זמן. אז ניסו לעשות איזה מפגש, אחד לספרינט, אלה מציגים את שלהם, אלה מציגים את שלהם, זה לא כל כך עבד. והיו עוד כל מיני נקודות, כמו לדוגמה, אם היה בודק אחד בכל צוות, באותו חברה באמת אנשי ה-QA היו נדרשים באמת לסקילסט מאוד מאוד רחב, ידע באמת מאוד עשיר ועמוק בנטוורקינג, על סוויצ'ים, ויירלס, DNS עם כל מיני דברים, לצד סקיוריטי ותשתית ו-RPC ואלף אחד דברים, שזה לא קל להרים לבודק יחיד, בסך הכל העולם הזה מאוד מאוד רחב, זה מתחיל מ-SQL injection ועד לכל מיני vulnerabilities, וראיתי שאנשים פשוט מתמודדים עם הדבר הזה לבד עם עצמם, כאילו בתוך צוות סקראם, וככל שיש, כמספר החברות שיש בתעשייה, ככה סוגי הסקראם, לפחות מהזווית ראייה שלי, כי זה לא באמת אותו דבר אצל כולם, ולא באמת כל הסקראם אחראי על לעשות את הכל וכו' וכו' וכו'. במציאות, הרבה אנשי QA צריכים להתמודד עם טונות של ידע, להקל ולמצוא את הטסטים ולוודא שלא פספסו, וזה קרה הרבה פעמים שאנשים ניסו להמציא את הגלגל, או יותר נכון למצוא איך אני בודק את זה ואיך אני בודק את זה, בזמן שחבר שלהם בצוות ליד כבר עשה את הבדיקות, או שיש לו את הידע. רק היה חסר החוט המקשר, החוליה המקשרת הזאת, להפגיש ביניהם. אז יש פה מילת קסם שהיא עושה את הדבר הזה, קוראים לזה גילדה. אז עכשיו, טוב, לא אמרתי גילדה, אפשר ללכת הביתה, כי זה באמת רק קצה קרחון, דוגמה אחת מיני רבות, ובאמת הערב, מההבנה הזאת ומהשיח שיש בקבוצה, אמרתי בוא נעשה מיטאפ על גילדה. עכשיו אתם תגלו הערב שיש לנו מרצה מאוד מיוחד שהוא כבר ניהל כמה גילדות, חגי, מחיאות כפיים. אבל לא הסתפקנו רק בזה, אז הבאנו עוד כמה מנהלים מחברות אחרות, וזה יפתח לנו את הראש לראות סוגים שונים של גילדות, אימפלמנטציות שונות של גילדות למענה שונה בתעשייה. אני בטוח שמהערב הזה אנחנו כולנו נצא עשירים בידע, וזה בטוח יעזור לכולנו. אז הבטחתי הכירות קצת על עצמי, 22 שנה בתעשייה, יצא לי לעבוד בכל מיני חברות, טכנולוגיות, כל מיני דברים שונים, מ-2015 בערך בניהול בחברות שונות, בדברים שונים, וב5 שנים האחרונות הקמתי את מיזם הייטקיסטים, זה התחיל עם קבוצת מנהלי QA שהלכה ושגשגה בכמות החפירות היומית שלה, אבל זה היה כל כך טוב, אז שפתחתי עוד קבוצה שהחפירות יהיו יותר למנהלי פיתוח, ויש קבוצה למהנדסי אוטומציה ולבודקים ידניים ולאנשי DevOps ולסקיוריטי, ואפילו לאג'אר, והיום אני מבקש מכם, תהיו השגרירים שלנו. זאת אומרת, תפיצו את זה הלאה, תביאו עוד אנשים לקבוצות, ככל שיש יותר אנשים, יותר ידע, יותר כוח. אז אני סיימתי את הקטע האומנותי שלי, וחגי, צבי, סליחה, מחיאות כפיים לצבי. רגע. שנפסש את ההקלטה. טוב, אז נעים מאוד, אני צבי, דירקטור QA בווקה.
די חדש, 4 חודשים, אז עדיין לומד את ווקה, עדיין לומד את הארגון. אני אספר קצת מה זה ווקה, אז ווקה זה ציפור, אבל לא לשם, את זה פחות מעניין אתכם. מה זה ווקה באמת? אז בסופו של דבר ווקה נותנת cost effective file system storage, בגדול deployment גם בענן וגם ב-on-prem, בכמה סוגי ענן, אז אני קצת לומד את זה עכשיו, את המטריצה האינסופית הזאת, ולהבין מה יותר חשוב ומה פחות חשוב. רוב הלקוחות שלנו זה B2B, ורוב העבודה, ה-workload זה AIML, שזה גם דברים שאני לומד היום, להבין איך אנחנו עושים workload יותר נכון. יש לנו די הרבה לקוחות בפרודקשן, ווקה קיימת 8 שנים, ב3-4 שנים האחרונות יותר זיקקו את הפתרון, לקוחות די גדולים שמשתמשים בנו בפרודקשן, שזה צ'לנג', כאילו זה סטארט-אפ מצד אחד, אבל מצד שני יש המון לקוחות בפרודקשן, וזה לקוחות שיודעים מה הם עושים, לקוחות IT מאוד חזקים, כמו שאתם רואים 8 לקוחות מה-Fortune 50, שזה די טוב, אנחנו די אינובייטיב, איפשהו פה באמצע. 40% מהלקוחות שלנו הם לקוחות שמשתמשים ב-AIML, בסופו של דבר היתרון המשמעותי של ווקה זה קיצור זמני עבודה מול הסטורג', המנגנון לומד דברים, המנגנון מחשב דברים, אחד הלקוחות תיאר את מה אחד הלקוחות הגדולים שלנו, לא ננקוב בשמות, קיצר את זמן העבודה שלו על פתרונות חזותיים ברכב אוטונומי משבועיים, שהם היו לוקחים ואוספים את כל הנתונים, ל4 שעות עיבוד, זאת אומרת הוא מאוד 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 מהיר, זהו, וזה הצ'לנג'. קצת על הארגון, אז הארגון כ-300 עובדים, בארץ ובארצות הברית, חצי אנשי מחירות וסופורט, חצי אנשי פיתוח, סטארט-אפ ישראלי, הפאונדרים הגיעו מ-XIV, מישהו מכיר, XIV זה בעיקר רוב הפאונדרים ומי שהתחיל פה, ה-QA מדווח ל-VP R&D, 40% מהארגון בגלל שאנחנו מתעסקים בדאטה של לקוחות, זה אנשי QA, בניגוד אולי לוויקס ששם המספרים אחרים, אז כן, לעשות את השינוי הזה, גם את הסוויץ' בראש, וגם להבין כמה אחריות יש על ה-QA, שזה לא פרודקשן, אפשר לעשות רולבק וכאלה, אז זה מאוד, זה סוויץ' די משמעותי. הארגון מחולק, הארגון שלי, 60% אוטומציה, ויש גם מניואל, אני די רואה את המניואל עוזר לנו בהתקדמות, בפרוגרשן בעיקר, הרגרשן נעשה בעיקר על האוטומציה, יש לנו בישראל ובהודו. אנחנו עושים מעבר לאג'ייל, וזה גם חלק מההגעה שלי, כדי להבין איך אנחנו עושים את זה יותר טוב. 1,800 טסטים אוטומטיים, שזה המון. גם את זה אני לומד תוך כדי תנועה, איך מתפעלים 1,800 טסטים, להבין כמה אנחנו ירוקים, כמה לא. עננים, כמו שאמרתי, אז אנחנו עושים deployment גם בחוות שרתים פה, גם AWS וגם OCI. התשתית למעשה אפשר לבחור, אנחנו כרגע עברנו ל-OCI בגלל העלויות, העלויות שלנו בערך לטסטים, ל-1,800 טסטים האוטומטיים האלה, זה בערך $100,000 בחודש, שאנחנו משלמים רק על טסטים אוטומטיים. זהו, חוץ מזה עושים פרפורמנס וסקייל, הסקייל שלנו גם מאוד דומיננטי, אפשר על קלאסטר בודד לחבר 6,000 קליינטים, כשבכל קליינט יש איזשהו אייג'נט שלנו, שזה גם מאוד צ'לנג'י. זהו, נראה לי שזה ווקה וזה הארגון שלי בווקה. כן, כן, כן. כן, כן, נכון.
טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים למיטאפ בנושא גילדות מקצועיות. המיטאפ הזה הוא במסגרת של קהילת ההייטקיסטים, קהילה שמכילה קבוצות מקצועיות שונות כקבוצות וואטסאפ, בנושאי מנהלי פיתוח, קבוצה נפרדת למנהלי בדיקות, לדב-אופס ועוד. המיטאפ הזה הוא מטעם קבוצת מנהלי הבדיקות, מיטאפ שהתארח בינואר 2023 בחברת ווקה, ובואו נתחיל. קצת על עצמי, חגי גלאי מגני תקווה, נשוי פלוס 2, תחביבים, אוהב מאוד אוכל ברמה של כלב רוטט, משחק שנים כבר הילו באקסבוקס וחבר בעוד כמה קבוצות משחק נוספות. ב-12 שנים האחרונות אני מהתחום של בדיקות תוכנה ואיכות, התחלתי כמהנדס בפוליקום, המשכתי כ-QA מנג'ר 6 שנים בחברת אוטודסק, שם עברנו מספר תעשיות. בארבעת השנים האחרונות כ-Quality Tech Lead בחברת ורוניס, והחל מלפני שבועיים Head of QA בחברת 365 Scores, ומה שנחמד, והייתה לי הזכות בקריירה, גם בחברת אוטודסק וגם בחברת ורוניס, זה להקים ולהוביל גילדה מקצועית, כגילד מאסטר. מה זה גילדה? ממש ב-high-level, גילדה זו קבוצה של אנשים מאותו תחום מקצועי, שנפגשים לטובת כל מיני דברים. עכשיו, אם אתה שואל חברות, מה זה גילדה עבורם, אתה תשמע שהם יגידו שזה פורום, או פריימוורק, או אפילו סרוויסים, ועוד ועוד ועוד. כל חברה לוקחת גילדה, ורואה גילדה באופן שונה, וזה בסדר, וזו גם המטרה שעשינו את הסשן הזה, כי גילדה בסוף עונה על צרכים, ודרך הסיפורים שנשמע פה, אתם תבינו ותקבלו השראה ורעיונות מה אפשר לקחת אליכם. עכשיו, בגלל שרצינו להראות דוגמאות שונות בתעשייה, הסשן הזה הוא בתצורה של סנדוויץ' שבו אני אפתח ואסיים את הסשן, ובאמצע הצטרפו אלינו חברים נוספים יקרים, רחל קוזניץ מ-1-0, דני תורג'מן מ-Apps Flyer ורועי אלבז מחברת וויקס, כל אחד מהם גם יספר על הגילדות אצלו בארגון. עכשיו, אני אקפוץ ממש לבטם ליין, לסלייד האחרון של ההרצאה, שהוא אומר שאם גילדה עובדת ועובדת טוב, אז היא נהדרת והיא תורמת המון ברמה האישית, ברמה המקצועית, לאינדיבידואלים, לארגון עצמו, לכן זה משהו ששווה גם להכיר, ובמידה ומתאים גם להטמיע. הסיפור שלי מתחיל באמצע, ממש בשנת 2016, באמצע כי אז באותה תקופה כבר הייתי QA מנג'ר וגם גילד מאסטר בחברת אוטודסק, היו לנו שם מספר גילדות מקצועיות, QA, Web Product ועוד, כשאני הובלתי את גילדת ה-QA, ולמעשה הגילדה הזו היא חדה והפגישה מהנדסי בדיקות ואוטומציה שונים, שעבדו בקבוצות שונות, וביום יום לאו דווקא נפגשו, לא עבדו ביחד, ובמסגרת הגילדות שלנו באוטודסק, רוב הגילדות נפגשו אחת לחודש, לתקופה של בין 2 עד 4 שעות, ככה נראה למשל, אחד הסשנים שהיה לנו בגילדת ה-QA, במקרה שלנו העדיפות הייתה לעשות המון סשנים קצרים, שבהם כל חבר גילדה או רוב חברי הגילדה, כל אחד משתף על איזה משהו מהצד שלו. עכשיו, באותה תקופה, באופן כללי, אחד האתגרים של גילד מאסטר, זה לדאוג ולבנות את האג'נדה ולהביא עוד אנשים לסשן הבא. ובאותה תקופה אז פניתי לחברי הצוות שלי בבקשה לעזור לי, לארגן עוד הרצאות, ואחד החברים באמת ציין שהוא נתקל באיזה בלוג בנושא בדיקות, מאוד נחמד, של מישהו בשם דוד צמח, ואולי אפשר לדבר איתו ולהזמין אותו אלינו. קפצתי על ההזדמנות, הרמתי טלפון לדוד, סיפרתי לו על הגילדה שלנו באוטודסק, הזמנתי אותו להגיע, הוא מאוד שמח, וככה עשינו brainstorming לרעיונות על מה אפשר לדבר, והוא זרק מלא אפשרויות, ממש כזה מגילות, אז אמרתי לעצמי, רגע, אם הבן אדם הזה כל כך מבין בתחום ויש לו כל כך הרבה ידע, אז בוא נאתגר אותו וגם אותנו, ונבקש ממנו לדבר על עתיד ה-QA, איך הוא רואה מבחינתו את הטרנדים בעולם ה-QA ולאן נגיע. אז באמת הוא הגיע אלינו לאוטודסק, העביר את הסשן, סשן מעולה, והודות לחברות שנרקמה מהמפגש הזה, במהלך השנתיים שלאחר מכן,
עבדנו ביחד על מספר דברים, הוא הגיע אלינו לאוטודסק כדי ללמוד קצת על אג'ייל ולשפר, לקחת דברים מאיתנו לארגון שלו. אני הגעתי לארגון שלו לוורוניס כדי ללמוד איך הם משתמשים בפונקציה הזו שנקראת Tech Lead, וזה לפחות שני היוזמות העיקריות, היו עוד הרבה דברים על הדרך. אחרי שנתיים קיבלתי טלפון ממנו, ובשיחה הזו הוא הציע לי להצטרף לוורוניס, במטרה להקים גילדה מקצועית, Quality Guild. מאוד שמחתי, גם הייתי סקרן, ושאלתי, רגע, למה אתה רוצה להקים גילדת איכות בוורוניס? ואז דוד סיפר לי שבוורוניס באמת המון שנים היה גוף QA גדול מאוד, מדובר פה שוב על גוף R&D של 700 עובדים, שמתוכם באזור 100 אנשי בדיקות ואוטומציה, ובעבר הם היו ביחד ה-QA כקבוצה מרכזית עם מנהל אחד, וכיום כל ה-QA מפוזר על פני צוותי פיתוח שונים, מתחת לראשי צוותים, ללא אחידות, ללא היכרות אחד עם השני, מקצועית, על המוצרים, אישית, אין ריוז של דברים טובים. המבנה החדש למעשה יצר המון כאבים, לכן הוא רצה להקים את הגילדה שתגשר על הפערים שציינתי. אז מאוד שמחתי, וכאן גם נכנס לזה כמובן ככה, כל ההתלבטויות שלי והחששות, מונח מפסיכולוגיה שנקרא פארט X, שזה הכל הפנימי הזה שאומר לך, זה קשה, לא תצליח, זה לא יעבוד, אז זה משהו שכמו כל אחד הייתי צריך ככה לחשוב וגם להתמודד איתו, אבל כמובן שההצעה הייתה מאוד מפתה והלכתי על זה, אבל מבחינת ה-rules and responsibilities, לא בשנה הראשונה, אז כן אני אגיע לשם כ-Head of Quality Guild, כגילד מאסטר, אבל בשנה הראשונה נמתין ונלמד את הארגון, ובינתיים בתקופה הזו, התפקיד שלי היה תפקיד גנרי כ-Quality Tech Lead, תחת צוות שבדיוק הוקם צוות רוחבי של Quality Architecture Team, במסגרת הצוות הזה נצמדתי לאחת מקבוצות הפיתוח, וקידמנו יוזמות שונות בתחום האיכות, יוזמות בתחום של Defect Life Cycle ושיפורים של Feature Life Cycle ותהליכים, Root Cause Analysis, שיפורי רגרסיה וניתוח הצוות במטרה להבין מה ה-Pain Points ולטפל באותם Pain Points של הקבוצה שאותה ליפיתי. אם אתם זוכרים קודם את הפארט X הזה, את הקול הפנימי שאומר לא תצליח, יהיה קשה, זה לא יעבוד, אז כבר כאן ממש בשבוע השני לעבודה, הקול הפנימי הזה כבר לא הכל פנימי, ממש אחד המפתחים המוכשרים בקבוצה ניגש אליי ואמר לי, תקשיב חגי, אתה מבזבז את הזמן שלך, זה לא יעבוד כאן, אף אחד לא יקשיב לך, חבל על הזמן. זה היה נהדר, כי זה באמת סוג של איפס אותי וגרם לי להבין שאם אני רוצה להקים במקום כזה גילדה מקצועית, אני אצטרך לעשות את זה באופן נכון, באופן שזה נותן value ובאופן מאוד מאוד מקצועי. אז מבחינתי זה ממש מתנה. כל פידבק, במיוחד פידבק כואב, פידבק ישיר, זה נהדר. ואז באמת בשנה הראשונה שלי בחברה, במקביל לתפקיד שלי הייתי צריך ללמוד את הארגון ולתכנן איך הגילדה תיראה. כי בסופו של דבר רציתי להתאים ולתכנן גילדה שתתאים בדיוק למה שהארגון צריך. יש מונח שנקרא טרואר, זה מונח מתחום הקולינריה, מטבח בישול, והוא אומר, הוא למעשה מתייחס לכל הגורמים השונים, מכלול הגורמים, אם זה מזג האוויר, אם זה מינרלים באדמה, אם זה אפילו המזיקים, כל הגורמים השונים שבסוף ישפיעו על התוצר הסופי. במקרה הזה לרוב מדברים פה על יין, על תה, על קפה, גם על אפייה, וזה מה שעשיתי, ניסיתי להבין מה קורה בארגון, ובאותה תקופה באמת, שני הדברים שמאוד מאוד כאבו לנו, היו סביב הנושא של סינכרון ותקשורת, וסביב כל הנושא הטכני של CI והקמת סביבות עבודה, מעבדות, ואז התיישבתי באמת לתכנן את הגילדה, כי אפשר לבנות גילדה בהמון דרכים שונות, וכאן השאלה באמת, רגע, מאיפה מתחילים? אז באמת ההתחלה הראשונה בהקמת גילדה זה קודם כל, למה? מה המטרה של הגילדה? על איזה צרכים היא באה לענות? מה המטרות?
מכאן, לפי זה נגזרים התשובות להמון מאפיינים נוספים. מה יהיה השם של הגילדה? מי יהיו החברים בה? האג'נדה? צריך לשים לב שכל החלטה סביב כל פרמטר באמת יכולה לגרום להצלחה או לכישלון של הגילדה. למשל, אם אני אקרא עכשיו לגילדה QA גילד, אבל עדיין אני ארצה שגם נגיד מנהלי מוצר יבואו, אז הם יגידו, רגע, זה לא גילדה למנהלי מוצר, זה גילדה לאנשי QA. אם אני אקרא לגילדה quality גילד, אוקיי, רגע, quality זה רלוונטי לכולם. אם אני אולי בהתחלה אעשה גילדה גם לבודקים ידניים וגם לאנשי אוטומציה, אז יכול להיות שהנושאים לא יהיו רלוונטיים, ועוד ועוד ועוד. יש הרבה פה דילמות והחלטות שצריך לקבל. דברים נוספים, האם מדובר פה בגילדה שתופסת נתח מרכזי מהזמן של העובד, למשל יום בשבוע, שזה 20%, או האם מדובר בגילדה שהיא מדובר על פגישה אחת של שעה בספרינט, בחודש, whatever. דבר נוסף, האם זו גילדה שההשתתפות בה היא חובה, או האם זו גילדה שהיא רשות? איפה נפגשים? פנים מול פנים, או שעושים את זה רימוט, ואז גם אנשים מרחוק יכולים להשתתף. האם אנחנו עושים גילדה לוקלית כאן בעברית, או שהשאר גילדה באנגלית, שגם מכילה אנשים ממדינות אחרות. האם עכשיו אנחנו מריצים מבחינת המבנה גילדה אחת, או שאנחנו מתחלקים למספר גילדות קטנות? האם מבחינת המבנה הארגוני יש עליו השפעה? האם אני מביא בן אדם שהוא יהיה עכשיו בתפקיד של 100% ראש גילדה? האם אני עושה שינויים בארגון בנוסף לגילדה? אז כל זה קשור לסטרקצ'ר. מבחינת הסמכות, האם זו גילדה שיש לה גם סמכות? למשל גילדה שמחייבת שקומפוננטה או מוצר חדש יעבור דרכה לצורכי בדיקות, או שלא. תקציב, האם אני מבקש עכשיו כראש גילדה תקציב מהארגון לטובת הכשרות ופעילות שונה של הגילדה? איפה אני מתעד את הדברים, איך אני מתקשר דברים, אז כל המכלול של המאפיינים האלה, זה משהו שצריך לשבת ולתכנן, וזה מונחה מהגולס, מהמטרה, מהפרפס של הגילדה. אפשר להסתכל על גילדות בצורה גסה, אפשר להסתכל על הסקאלה, דרך איזו בדיחה של תרנגולת וחזיר. תרנגולת באה לחבר של החזיר ואומרת לחזיר, היי, יש לי רעיון נהדר, בוא נקים מסעדה של בייקון אנד אגס ונוכל להרוויח מלא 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 כסף, וזה יהיה נהדר. אז החזיר בדאגה אומר לתרנגולת, מה פתאום? בזמן שאת מעורבת בעסק הזה, אני אהיה committed. תרנגולת מביאה ביצים, כן? כדי להשיג בייקון צריך לעשות דברים קצת יותר בעייתיים, וזה דרך להסתכל באמת ולהפריד בין גילדות. אז יש גילדות שמצד אחד אפשר לכנות אותן כגילדות יותר קלות, לעומת גילדה שהיא יותר, בוא נאמר, כבדה. לגילדה הקלה אפשר לראות אותה כזה באופן הוליסטי, העיגול הכחול פה מסביב, כלומר היא לא בליבה ובקור של הארגון, אלא יותר כזה knowledge sharing ודברים מסביב שהם nice to have, לעומת גילדה שהיא ממש הליבה של הארגון, שהיא מייצרת services, שיש איזה תלויות בה, ואם פתאום היא לא מתפקדת, אז גם דברים אחרים בפייפליין לא זזים, אז זה דרך נוספת להסתכל ולהגדיר, להסתכל על גילדות משני הקצוות. יש גם הפרדה בין הגילדה המסורתית שחברת ספוטיפיי בעבר הציגה ונתנה השראה לעולם תוכן הזה של גילדות, לעומת באמת המקום שאליו וויקס לקחה את הגילדות, שהם מכנים אותה גילדה אופרטיבית, עוד מעט בהמשך נשמע על זה מהסשן של וויקס, ובכלל יש את גלוטים, מוזמנים להיכנס לגלוטים co.il, שאלה חבר'ה שבאמת נותנים גם הדרכות ומלווים ארגונים בהקמת פורומים מקצועיים, גם שם באמת ראיתי גרף יפה שמגדיר את סוגי הקהילות השונות, ועושה הפרדה בין קהילות עם מחויבות מינימלית, לבין בסופו של דבר גילדה שהיא באמת יושבת בפינה הימנית, עם מחויבות משמעותית לארגון. אז כל אלה דרכים שונות, שמגדירות באמת סוגי קהילות וגילדות על סקאלה. אז באמת תכננתי את הגילדה ורציתי עכשיו בוורוניס בסופו של דבר לעשות לדבר הזה רול אאוט, להציג את זה לארגון, לקבל פידבקים, אינפוטים ובסוף להתחיל להריץ את הגילדה.
אז לצורך העניין הזה, ישבתי ובניתי, הכנתי מצגת מסודרת, שמסבירה איך הגילדה תיראה, מה מימו ולמה, ויצאתי לסוג של מסע הופעות בארגון, מלמעלה למטה, כדי לקבל בסוף את ברכת הדרך, וגם אינפוטים כדי לחזק ולהתאים את התוכנית. בשלב הראשון, הצגתי את התוכנית לצוות שלי, של ה-QA Architecture Team, כדי לקבל אינפוטים. מכאן באמת המשכתי לסשן מסודר מול ה-VP R&D, בדיוק באותה תקופה התחלף ה-VP, אז גם הצגתי את זה ל-VP החדש, קיבלתי את אישורו ואת האינפוטים ממנו, ואז ניגשתי לסשן עם הדירקטורים, סשן חזק מאוד ומוכשר, ושם באמת התלבטתי בכלל האם עכשיו אני יושב איתם על סשן רציני ומפורט של חצי שעה, או שאני עושה איזה פיץ' של 5 דקות, כמו שרבים המליצו לי. הלכתי בסוף על הסשן הארוך ביותר והמפורט. זה משפט שליווה אותי בראש, אגב, היה There's no bad weather, only bad clothes. באמת רציתי להגיע גם אליהם מוכן ולהגיע אליהם מדויק. אז זה היה מול הדירקטורים. לאחר מכן ישבתי עם שכבה של גרופ לידרים, גם שם לא הצלחתי לתפוס כמובן את כולם בפגישה אחת מסודרת, אז הייתי צריך לעשות 3-4 פגישות שונות עם גרופ לידרים שונים, ובסוף בפגישה האחרונה של הקיק-אוף, לטובת הגילדה, אז נפגשתי עם חברי הגילדה הפוטנציאליים, פלוס עם כל ראשי הצוותים מהפיתוח. שוב, אני מדבר על בסוף גוף פיתוח של 700 עובדים. וכאן איפשהו ברצף הזה של הסבב הופעות הייתה לי טעות רצינית, משהו שפספסתי. בואו נראה אם תבינו לבד, אם תנסו לנחש מה הייתה הטעות שעשיתי. אז הטעות שלי הייתה שאת הסשן של הקיק-אוף עשיתי גם לראשי הצוותים ולחברי הגילדה ביחד. וזו הטעות. ראשי צוותים זה שכבה ניהולית מאוד מוכשרת, מאוד מחוברת לשטח, יש להם המון רעיונות טובים, במקום לעשות להם את הסשן יחד עם המהנדסים עצמם, הייתי צריך גם אותם להפריד ולשבת איתם בנפרד, לטובת ההרצה של הדבר הזה, אז זאת טעות שאני עשיתי, אבל בסוף לשמחתי הכל הסתדר ועבד. עכשיו אני אראה לכם מספר סליידים, אני קצת ירוץ על זה, את אותם סליידים, חלק מהסליידים שאני הצגתי בקיק-אוף, בהתחלה על ההנהלה, הסליידים הראשונים היה באמת לתאר מה כואב לנו, איזה בעיות יש לנו, להסביר להם בכלל מה זה גילדה, כי רוב האנשים לא הכירו את הדבר הזה, לתת להם גם confidence בי, לספר להם מאיפה ההשראה לעולם הזה של הגילדות, ומה הניסיון שלי, איפה אני חוויתי את זה, אם זה מדברים שקראתי, ראיתי, אם זה מפגישות שהיו לי עם חברות אחרות, ואם זה מהניסיון שהיה לי באוטודסק בהרצה של גילדה. לאחר מכן היה לי חשוב באמת לחבר אותם למטרה, למה בכלל בוורוניס רציתי להקים גילדה, שהמטרות שלנו בוורוניס בהתחלה אפשר להגיד היו מטרות מאוד צנועות, לקשור קשרים בין האנשים שלא הכירו אחד את השני, knowledge sharing, שיפור מתמשך, רגע אני צריך להשתעל, סליחה, וכמובן פיתוח אישי. עכשיו על פני השטח זה נראה מטרות כלליות וצנועות, ומה שיפה שעומד מאחוריהן זה הדברים שאליהם המטרות האלה מובילות. הדבר הזה כן מוביל לתאום ולמידה בין הצוותים, קרוס פוליניישן, פוליניישן אגב זה ההאבקה, ממש כמו דבורה שעוברת מפרח לפרח, הגילדה מובילה לאומץ, אם כבן אדם אחד שכואב לו משהו, קשה לו להזיז ולתכנן, אבל אם אני מבין עכשיו שלהרבה אנשים בגילדה משהו כואב, אפשר להתאחד כטייגר טים, לבנות איזו יוזמה, להריץ אותה. כל הנושא של אינובציה, נושא של מנטורינג, גם כרפיוטיישן, במקום שעכשיו אני כאינדיבידואל יגיע לחברה אחרת, אני יכול להגיע לשם כנציג של גילדה, לעשות שיתופי פעולה יותר גדולים. sense of belonging, כל הנושא של תחושת שייכות, שזה משהו שמאוד תרם לנו, במיוחד בתקופת הקורונה, שבה עבדנו 4 ימים בשבוע מהבית, ואז עובדים חדשים יכלו מהר מאוד להכיר המון חברים חדשים מאותו תחום, מאותו מקצוע, דרך הגילדה, וכמובן נושא של תרומה למוצר, product contribution, שזה גם משהו אחד התוצרים של הגילדה, גם אם זה באופן עקיף ולא ישיר. עכשיו, כמובן שתמיד כשמגדירים מטרות, צריכה להיות הלימה בין המטרות לבין הריסורסים שהגילדה מקבלת.
למשל, אם הגילדה עכשיו מקבלת הרבה זמן, כן לגיטימי גם להגדיר לה ולצפות שהיא תתרום באופן ישיר למוצר, לסרוויסים האינג'יניריים. אם הגילדה היא גילדה יחסית מצומצמת, שנפגשים אחת לשבועיים, אחת לשלושה, 4 שבועות, אז המטרות צריכות להיות בהתאם. כל זה טוב ונחמד, במיוחד לשלב התחלתי. כמובן שמכאן כל ארגון צריך לאחר מכן, לאחר שהוא בנה את הליבה ואת המנגנון הזה של גילדה, להבין, אוקיי, מה עכשיו אני עושה עם הגילדה? וכאן באמת כל ארגון לפי הצרכים שלו. אני למשל רציתי בגרסה השנייה של הגילדה, שמעברית עברנו לאנגלית, ואז פתאום הגילדה גדלה וכללה עוד מהנדסים ממדינות אחרות. פתאום כבר אנשים, אם עד עכשיו הייתי צריך אני לרדוף אחרי אנשים לטובת אג'נדה, פתאום אנשים מבחוץ פנו אליי, מבחוץ הכוונה בעלי תפקידים אחרים, כדי להעביר סשנים בגילדה לכל המהנדסים שהיו בה, ועוד ועוד ועוד. היה לי גם חשוב שוב לעזור למנהלים לדמיין רגע מתי הדבר הזה קורה ואיך ומה עושים שם. אז אצלנו בוורוניס, המתכונת הייתה של 1 ל3 שבועות להיפגש לשעה, עשינו את זה remote, רציתי גם לתאר להנהלה מה המבנה של הגילדה. יש לפעמים מקומות שבהם יש תפקיד של גילד ספונסר, שהוא יושב מעל הגילד מאסטר, ואז הוא עוזר למאסטר בתכנון מטרות, בקישור ללידרשיפ, בהשגת תקציבים. אז גם לי כגילד מאסטר היה את הבן אדם מעליי שליווה אותי ותמך בי, וגם לתאר להנהלה, רגע, אוקיי, יש גילדה, אבל מה בפועל היא עושה ביום יום? אז בהיי לבל, מה שגילדות עושות, המון knowledge sharing של טק טוקס, וורקשופים, טריינינגים, מנטורינג ועוד ועוד, לטפל בפיין פוינטס הארגוניים, להציג פרויקט ספוטלייטים, איזה פיצ'ר גדול שפיתחנו, מה עשינו, איך עשינו, מה כאב, מה פתרנו, מה לא, ועוד. אז זה כזה בהיי לבל, שבשלב הבא גם אמרתי להם, אוקיי, רגע, בואו נסתכל על העולם תוכן שלנו בחברה שלנו, וגם כאן פרטתי דוגמאות שונות של מה הגילדה מתכננת לעשות במפגשים הראשונים שלה. כל הנושא של אתגרים, גם זה נושא שחשוב לפתוח מול חברי הגילדה. יש המון אתגרים בהרצת גילדה. להקים גילדה ולהתחיל להריץ אותה זה קל, אבל לשמור אותה רלוונטית ולשמור על אינגייג'מנט, זה משהו שיותר קשה לעשות. לתת value, להיות רלוונטיים, זה שקף ונושא של הרצאה שלמה נפרדת, אבל גם זה משהו ששווה וצריך לפתוח עם חברי הגילדה והמנהלים, במטרה לבקש את עזרתם ולרתום אותם לעניין. ונושא אחד חשוב, שהיה חשוב לי להבהיר, כי באמת מי שלא מכיר את הגילדה לא מבין כאילו מה כל הטררם הגדול הזה, כי אני מדבר פה רק על פגישה אחת של שעה, 1 ל3 שבועות. אז במקרה של תצורת העבודה שלנו, רוב האימפקט של הגילדה הוא לא מה שקורה בשעת המפגש הזו, אלא כל הדברים שקורים אחר כך מאחורי הקלעים. כל המפגשים שיש בין החברים השונים, שממשיכים לדבר ולעזר בדברים שהוצגו והם ראו שם במפגש הגילדה, וכאן באמת, כשמקימים גילדה צריך לחשוב ולהגדיר, האם זה גילדה שיותר אפשר לקרוא לזה טבעית, שבאמת מציגים משהו ומי שרוצה לוקח ומי שרוצה לא, ולפעמים כן יש טייגר טימס כאלה ואחרים שלוקחים יוזמות וממשיכים לעבוד מאחורי הקלעים, או האם זה גילדה שהיא יותר דומיננטית, שהיא כופה או אוכפת סטנדרטים ומכילה אותם בכל הקבוצות, באופן שהוא חובה. אז גם זה משהו שחשוב להגדיר כשמקימים גילדה. עכשיו, מה שעשיתי באותה פגישה מול המנהלים, היה לתת להם דוגמאות שונות מעוד ארגונים, כדי להראות למה ואיך הגילדה שם מתנהלת. אז כאן יש לנו את הפריבילגיה, ומיד עכשיו יעלו ויבואו רחל, דני ורועי, וכל אחד יציג מה שקורה בארגון שלו. בבקשה. היי, ערב טוב, נעים מאוד, אני רחל קוזניץ, ובהמשך להרצאה המצוינת של חגי גלאי, נדבר קצת על הגילדת קואליטי שיש ב-1-0, מה ההיבטים שלה, מה המשמעות שלה,
למה היה צריך אותה ואיך עושים לה אימפלמנטציה, אבל קודם כל נתחיל בהצגה עצמית. אני רחל קוזניץ, בת 35, נשואה, אימא ל5 ילדים, Head of Quality ב-10, הבנק הדיגיטלי הראשון בשמו הקודם, בדיוק ההוא שעושה לכם הרבה מאוד רעש בפרסומות. אני לא סוכנת סמויה, אני באמת, מעבר לזה שאני עובדת שם, גם לקוחה מאוד מרוצה של הבנק. אז בואו 30 שניות רק נדבר על 10 ונבין שנייה אחת מה הארגון עושה כדי לקבל קונטקסט. יש לי חבר מאוד טוב, קוראים לו אבישי, פעם בחודש יש לו דייט עם אשתו. הם משאירים את הילדים עם בייביסיטר, יוצאים כל פעם למסעדה אחרת, ושמה לצלילי מוזיקה, כוס יין וגבינות, הם עושים דבר נורא מעניין. הם יושבים על התקציב החודשי שלהם. הם בודקים, הם היו להם חיובים כפולים בחודש האחרון, על מה הם הוציאו, על איזה דומיינים, האם יש להם כסף פנוי לחיסכון, על מנת להתחיל לחסוך לחופשה בסוף השנה הזאת. בקיצור, מנהלים את התקציב החודשי שלהם. יש לי עוד חבר, אבל הוא באמת חבר שלי, הייתי מתה שהוא יהיה חבר שלי, קוראים לו אמנון שעשוע. אני חושבת שכולכם מכירים אותו, הוא גם במקרה הבעלים של הבנק. תאמינו לי שכשהוא יוצא לדייט עם אשתו, הוא עושה הרבה מאוד דברים אחרים, כיפים יותר, ולא מנהל תקציב. למה? כי יש לו מנהל תקציב. יש לו מישהו, מנהל כספים מטעמו, שיושב, שעובר לו על החשבון, הוא מזהה חיובים כפולים ומטפל בהם, הוא בטוח לא עושה את זה בעצמו. וזו החזון של 10 של הבנק הדיגיטלי. Private Banking for Everyone. היכולת לתת בנקאות פרטית להמונים, לי ולך, ולאנשים שאין להם באמת, הם לא שייכים לעשירון העליון, ואין להם את ההון הכלכלי והיכולת להחזיק מנהל כספים אישי. בעזרת תובנות, בעזרת מנגנוני AI, שמתחקים ועולים אחרי השימוש היומיומי של הלקוח, ומסוגלים להציע לו הצעות מתאימות בהתאם. מעבר לזה כמובן, זה full blown של כל הסרוויסים שבנק רגיל מציע, הלוואות, משכנתאות, כל המודולים האפשריים. אז זה קצת על 10 ועל הבנק עצמו. בואו נדבר טיפה על המבנה הארגוני, כי גם שם חשוב להבין בקונטקסט של גילדות ואיך הן משפיעות מבחינת המבנה הארגוני. אז אם אנחנו מדברים על מספרים, בארגון הקואליטי, כל ה-R&D כולו מונה 139 אנשים, אנשי טכנולוגיה, הם מפוזרים למעשה ב16 צוותי סקראמים, Backend ו-Frontend, הצוותים הם לא Functional Teams, אלא 8 צוותי Backend, 8 צוותי Frontend, יש לנו רק אפליקציה, אין לנו Web בכלל. אנשי ה-QA מבחינת ה-Quality, חלקם מפוזרים בתוך צוותי הסקראם, Manual QA ו-Automation QA. מעבר לזה, יש גם קבוצת End-to-End שמכילה רק QA, שהיא בעצם הלג האחרון, לפני שעולים לפרודקשן. כפי שאתם יודעים, מערכת של בנק היא מערכת מאוד מאוד מבוזרת, עולים בה, היא distributed מאוד, מעבר לפרונט-אנד ולבק-אנד, יש לא מעט אינטגרציות ו-third parties שאנחנו מתקשרים איתם, כמו משרד הפנים, כמו שווה, כמו מסב, כמו ישראכרט, שהוא הקאר פרוביידר שלהם, ואת כל העבודה הזאת צריך כמובן לבדוק, וזו הסיבה שיש גם צוות end-to-end, שאחרי שכל סקראם או כל צוות בסקראם בדק, עשה את כל הרמות של הטסטים הפנימיות של יוניט, קונטרקט, קומפוננט וכולי, יש ויש אחד של end-to-end על הכל. אז למעשה 41 quality champions, חלקם כמובן manual ו-automation, צריך להבין שלא הכל אפשר לעשות לו אוטומציה מקצה לקצה, יש בצ'ים, יש תהליכי end of day, יש דברים שפשוט ה-ROI של להטמיע אותם הוא לא שווה, ועל כן יש לנו גם אנשי QA ידני שעושים את העבודה הזאת, 15,000 טסטים שרצים על המערכת, כל לילה למעשה, חלקם חלק מה-CI, חלקם לא חלק מה-CI, בפקאג'ים שונים ונפרדים, זה הבייסליין שממנו התחלנו. בואו נדבר טיפה על הגילדה עצמה ועל המטרות שלה, ולמה היא נוצרה בעצם. היה פעם חוטב עצים שחיפש לעבור עבודה, כי התנאים לא היו משהו, המשכורת לא הייתה משהו, השוק היה חם, הוא החליט לחפש עבודה בחברה אחרת. הלך וחיפש, שיפץ את הקורות חיים שלו, ועבר כמה רעיונות עד שהוא הגיע לחברת חטיבת עצים, יפה, גדולה, טובה, שמשלמת מניות, אופציות, משכורות, תנאים, כל מה שהוא רק יכל לחלום עליו. הגיע ביום הראשון מבסוט, מגיע ראש צוות, מראה לו את העבודה, הנה האזור שלך, הנה הגרזן היפה שלך, חדש בתוך קופסה מניילונים, והנה המשימות שלך, אתה אמור להיות מסוגל לכתוב ביום 18 עצים.
יופי, הוא מבסוט נורא, מגיע היום השני לעבודה, חותך בהתלהבות, הצליח לכתוב 18 עצים, יפה מאוד. הגיע ביום השני, חוטב, מסתכל על אחורה רגע בסוף היום, וואי, הצלחתי לכתוב רק 15 עצים, ירדתי בתפוקה, degradation ופרפורמנס. מה עושים? שנייה אחת, מחכים רגע ליום השלישי כדי להבין אם זה one off, או שיש פה איזשהו טרנד. מגיע היום השלישי, ביום השלישי הוא מצליח לכתוב רק 10 עצים, הוא מבין שהוא בעצם בבעיה. הוא לא באמת מצליח לעמוד בתפוקה שעומדים לו, מה עושים כשלא יש בעיה? מרימים דגל, הולך לראש צוות ואומר לו, אדוני ראש הצוות, אני נורא מתנצל ולא נעים, אני מתפתח, אני די חדש, אבל התפוקה שלי הולכת ויורדת, אני צריך שתעזור לי להבין מה קורה פה. שאל אותו ראש הצוות, תגיד, מתי בפעם האחרונה השחזת את הסכין שלך? אמר לו, אוקיי, שאלה מצוינת, האמת שאני כל כך עסוק בלכתוב עצים, שפשוט לא היה לי זמן להשחיל את הסכין. אז למעשה כשהגעתי לארגון, הצטרפתי אליו לפני שנה, ממש שנה, אני עכשיו סוגרת שנה שלמה, מאוד מהר ראיתי שאנחנו רצים קדימה ומדלברים. להרים בנק בשנה זה חתיכת פרויקט, ועוד פיצ'ר ופרויקטים בסדר גודל. זה להרים ניירות ערך, ולהרים חשבון משותף, ולהרים מוצר חדש של הלוואות, של פקדונות. לא מדובר בפיצ'רים פה. אנחנו רצים קדימה, ולמעשה החלק של התרבות הארגונית של delivery processes, הוא חלק שאיפשהו נשכח מאחורה, בד בבד יחד עם ההייפר-גרו, זה הגדילה משוגעת, אפשר להגיד, בכמות כוח האדם מ-R&D שהתחיל כ-25 אנשים, ל-R&D שמכיל אחרי שנה 139 אנשים. היה צריך שנייה אחת רגע להסתכל מהצד, לעצור ולהגיד, והאתגרים היו all over, זאת אומרת, בכל כך הרבה חזיתות, בחזית הטכנולוגית, בחזית הדליברי, בחזית הפרוססס, בעובדה שבה אנשי ה-QA, אנשי ה-Quality בתוך הצוותי end-to-end, לא היו קשורים ולא הכירו ועבדו בתהליכי עבודה שונים ממה שעבדו איתם בתוך צוותי הסקראם, לא הייתה הלימה בכלל, לא במתודולוגיות, לא בצורה שבה הם עבדו, לא ב-definition of done של המשימות, ולמעשה כל הדברים האלה הבנתי שמתוך היום-יום, בגלל שאנחנו רצים קדימה ויש לנו מטרות מאוד ברורות, שלדלבר כמה שיותר מהר ומטרת יעד לפתוח את השוק, לא תהיה ברירה אלא לתקוף אותם בדרך אחרת, שהיא שביל עוקף, אפשר להגיד, ולעשות את זה דרך המודל שנקרא גילדה. אז הלכתי ככה, חקרתי איך עובדות גילדות במקומות אחרים, גם אצלנו בארגון כבר היו 2 גילדות שרצו, גילדת הבקאנד וגילדת הדאטה, והם עבדו במודל מסוים, שכשאחרי שבחנתי אותו, אנחנו תכף לדבר על המודל, הבנתי שלנו פחות מתאים, ואנחנו צריכים לתקוף מודל שיהיה טיפה יותר רב שכבתי, נקרא לזה ככה, כדי לתקוף כמה סוגים של אתגרים. הגילדות של הבקאנד והדאטה היו בעיקר knowledge guild, עסקו בעיקר באקספנשן של knowledge, אני הייתי צריכה לפתור עוד כמה אתגרים, אז נפגשנו גם עם אבירן מורדו, שציינו אותו פה מהגילדה של וויקס, נפגשתי גם עם דני, כדי להבין איך עובדת הגילדה באבס פלייר, ועם עוד כמה חברות נוספות, ולמעשה הסתכלתי טוב מיפיתי את הצרכים של הארגון, וככה הגענו בעצם לפורמט של הגילדה, שמחולק למעשה לשלושה, אפשר להגיד, תתי גילדות, People, Process ו-Technology ו-Innovation. כשהגילדה של Process, למעשה של People, כן, מתייחסת למעשה לשני היבטים, להעצמה של האנשים, ל-Knowledge Expansion, אבל גם להעצמה של היכולות של אנשי ה-Quality עצמם. אז יש בה activities כמו QA Tech Talks, שהם יושבים in-house ו-external, הרצאות שמועברות חלקם על ידי ה-QA הפנימיים שלנו, באזורים שהם סביר להניח כנראה קשורים לעולם העסקי, חלקם קשורים כמובן לעולם העסקי, על איך בנוי מסחר בעולמות של ניירות ערך, על בנקאות באופן כללי, חלקם היו הרצאות על סתם נושאי העשרה, soft skills וכאלה, היו גם הרצאות חיצוניות הבאנו אותנו קוראים לדבר על איבי טסטינג, ואחר כך גם לקחנו את מה שהוא נתן ומימשנו, יש סוגים שונים של אינאוס ו-out הרצאות מעניינות, וזה למעשה הרחבה של הידע. יש קונספט של QA Open Forum, שזה פעם ב3 שבועות, פעם בחודש, פחות או יותר, נפגשים כל ה-QA. מה שמיוחד בזה, בקונספט הזה, זה שאין שם מנהלים, זאת אומרת, יושבים שם רק אנשי ה-QA בינם לבין עצמם, זאת אומרת, אני לפעמים מדליפים לי בדרך כלל מה קורה שם, אבל הם יושבים, הם
זה כמו קבוצת תמיכה כזאת, הם מעלים שם בעיות שיש להם, אתגרים שהם נתקלו בהם. מעבר לזה, למשל, יוצא במסגרת ה-People Guild, יוצא אחת לחודש ניוזלטר שמתאר את האקטיביטיז שקורים בתוך העולם של ה-QA, מחקרים שעשינו, כלים חדשים שגילינו, מעלה את ה-Quality Awareness, דרכים ומתודולוגיות חדשות לבדיקה, מעלה את ה-Quality Awareness גם בתוך הארגון של ה-Quality פנימה, אבל בד בבד או בעיקר גם בתוך ה-R&D כולו, כי הניוזלטר הזה מופץ באמת ככה ברמה של כל ארגון ה-R&D, ומאפשר חשיפה פנימית וחיצונית לעבודה שאנשי ה-Quality עושים. אז זה בעולמות של ה-People. בעולמות של Processes זה כל מה שקשור לניהול של alignment, של ניהול של תהליכי עבודה. Quality Strategy, Definition of Done, Test Plan, איך הוא נראה, איך כותבים אותו, מתי עושים אותו, מה נראה הסרמוניז של ה-Quality כחלק מה-Delivery Life Cycle, מתי הוא מתחיל, Shift Left, מתי הם מעורבים, האם הם נמצאים בגרומינג, ב-Pre-Planning, ב-Planning, ב-Discovery, Documentation. אחד האתגרים זה שהידע נמצא בראש של אנשים, ואנשים זה המשאב הכי פחות זמין בארגון. אז ניהול מסודר של הדוקומנטציה, איפה עושים אותה, איפה מתעדים אותה, Confluence Pages, טמפלייטים לכל דבר, כדי שיהיה אפשר להתחיל לא מאפס, אלא מאיזשהו בייסליין שכבר כתוב, זה כל מה שקורה סביב Processes, ו-Tech ו-Innovation, זה כל מה שסובב סביב סרוויסים של אוטומציה שאנחנו רוצים לפתח ואין לנו זמן עליהם ביום יום, דברים שלא נמצאים ברודמפ או נמצאים ברודמפ מאוד רחוק ורוצים לעשות להם אקסלרציה, לצורך העניין טולים בתעשייה, הגיע QA, עשה מפגש עם QA במונאקטיב לצורך העניין, הביא משם כלי שנקרא LoadMill, שהוא בעצם פחות או יותר עושה אוטומציות ל-API, הוא כאילו אמצע הדרך בין אוטומציה מלאה שהיא full blown, שהיא דורשת code skills, לבין היכולת של אוטומציה שגם אנשי ה-QA הידני שלא כותבים קוד, לדלבר או לבדוק את ה-API שלהם בצורה אוטומטית. אז זה נגיד דוגמה לאיזשהו משהו שעלה כחלק מה-Tech וה-Innovation גילדה, ובקונסטלציה אחרת כנראה לא היה זמן להטמיע אותו. אפשר להגיד שמבחינת רשיו, אם אנחנו מדברים על רשיו של כמה אחוז משקיעים בכל סוג של, בכל אזור, אז בהתחלה באמת ככה שהגילדה נוסדה זה היה פחות או יותר 30-30-30, זאת אומרת היה רוב הזמן מוקדש, זה גם אנשים שונים, תכף נדבר על הסטרקצ'ר, אבל זה היה מוקדש לככה 30% people, 30% process ו-30% tech ו-innovation, כשהיום למעשה החלק של הפרוסס הציפה הצטמצם, כי בספר שלי הוא היה day one off, זאת אומרת, ישבנו, הגדרנו תהליכי עבודה, אבל הגדרנו אותם פעם אחת, ואז העבודה הייתה ל-education, החינוך והתמורה שלהם בצוותים, ורוב הפוקוס הולך באמת ככה על people ועל האזור של הטק והאינוביישן. אם אנחנו רואים על הממברס, מי חבר בגילדה, אז למעשה החברים מתחלפים, הגילדה, אולי נדבר קודם על קיידנס ואז נבין גם טיפת החברים, הגילדה מתאספת ברבעונים, כשבכל רבעון יש יום שלם בספרינט, ספרינט של 3 שבועות, יש יום שלם של ספרינט שהוא יום גילדה. היום הזה הוא יום קדוש, אסור לגעת בו, ביום של גילדה למעשה הצוותים יוצאים, לוקחים את זה בחשבון כשעושים את הפלנינג ואת הפרי-פלנינג, אז הצוותים נפלטים החוצה מהתכנוני משימות, והם יודעים שהיום שלם מוקדש לגילדה, יושבים בחדר, בדרך כלל גם יש איזשהו אוכל, משתדלים כדי שיהיה גם שיהיה כיף בהיבט הזה. ביום הזה מגדירים KPI מאוד מאוד ברורים, כל אחד בא עם הרשימה של הטסקים שעובד, כל נקרא לזה domain lead ב-people process or technology, מגיע לעוס אחרי שהוא ישב יחד עם הצוות, עם חברי הגילדה, על הדברים שהם רוצים לעשות, בחלק הראשון של היום מציגים או מקדישים את זה בשביל מקדישים את הזמן בשביל להציג את אותם KPI ומה הולכים לעשות במשך היום, ובסוף היום יש איזושהי ישיבת גאזרינג של זה, פעם ברבעון יש איזשהו גילד פסט שמציגים את כל הדליברבלס של אותה גילדה לכל שאר הארגון, זה פחות או יותר, וניסינו כמה פורמטים, הפורמט שבו נפגשנו אופליין, רק נפגשנו פעם בשבוע שעה, גילינו שהפורמט שמתאים לנו זה באמת ניפוי ראש, יש לנו גם עוד כאילו ברנץ' של החברה, חוץ מאשר הסניף המרכזי, עוד ברנץ' שיושב במקום אחר שהוא כמו כזה בוויוורק כזה, זה נקרא ביול, אז לפעמים פשוט אנחנו הולכים לשם למנת באמת ליצור את הניתוק המיטבי הזה שמאפשר פוקוס,
אז זה קצת על הקיידנס ועל הסרמוניז. אם נדבר על הממברס, על חברי הגילדה ומי נמצא שם, אנחנו משתדלים שיהיה כמה שיותר וריאטי, זאת אומרת נמצאים שם אנשים שהם manual QA, אנשים שהם QA automation, כל אחד כמובן מקבל משימות בהתאם, או לוקח משימות, יש backlog, מנהלים backlog, וכל אחד לוקח את המשימות בהתאם למה שהוא מתחבר אליו. אני מקפידה שיש שם גם דבלופרים, כדי שאם יש שם משימות פיתוחיות, יהיה לנו תמיכה גם של דבלופרים בפיור, שישמרו על structure נכון ועל clean code, ויעזרו לנו לעשות אקסלרציה בהיבטים האלה. אנשי הגילדה מתחלפים על מנת לאפשר להרבה מאוד אנשים שרוצים להיכנס לגילדה, משתדלים שהיא תהיה אינטימית, לא יותר מ10 אנשים בגילדה בכל רבעון, ועל כן גם נותנים הזדמנות לעוד אנשים, אז יש פחות או יותר 10 אנשים בגילדה. יש גילד מאסטר, שגם הוא מתחלף פר רבעון, על מנת לאפשר דינמיקה אחרת, ולתת לכל אחד גם את ההזדמנות לנסות באיזשהו אספקט ניהולי בהקשר הזה. אז זה קצת על הממברס ועל האנשים. בואו נדבר טיפה רגע על האתגרים של הגילדה, בסדר? לקח הרבה מאוד זמן. בואו נדבר רגע על ה-challenges, על האתגרים סביב, אחד, קודם כל ה-initiation, זאת אומרת, חלקם של האתגרים מאפיינים את האינישיאליזציה, את השלב הראשון בהקמה של הגילדה, וחלקם זה באמת, וזה אפשר להגיד, האתגר אולי ה-long term, שזה כל החלק של התחזוקה, של ה-maintenance. בהתחלה היו אתגרים של ההתחלה, האם אנחנו מחייבים אנשים להשתתף, כשעוד לא ידעו מה זה, כשעוד לא ידעו מה ה-added value של זה, פנימי וחיצוני, זאת אומרת, awareness פנימי של אנשי ה-QA, שלא הבינו מה הגילדה, what in it for me, ולמה אני צריכה להשתתף שם, למה אני צריך או צריכה להשתתף שם, ומה זה ייתן לי, וגם כמובן awareness חיצוני של ההנהלה, של למה להוציא אנשים מהספרינט, ויש להם עבודה, וכמובן הכל חשוב והכל דחוף, אז תמיד ככה, כדי שבשביל זה, כדי לענות על הצורך הזה, על האתגר הזה, התחלנו גם, מצוין פה גם הנושא הזה של קיידנס, של כל כמה זמן, התחלנו באמת עם משהו שהוא לא full blown, הפורמט הראשוני היה פעם בשבוע שעה, כשהעבודה אמורה להיעשות אופליין, והייתה איזושהי תמימות פתטיות לחשוב שאנשים ינהלו את עצמם וינהלו את הזמן שלהם והצליחו להגיע לתובנות, וראינו ששבוע אחרי שבוע אנחנו מתכנסים ואומרים, טוב, מה הספקתם בשבוע שעבר? כלום, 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 זה כשהבנו שזה מתחיל להיות רוטיני, אז אנחנו צריכים לעשות עוד איזשהו, לשנות כנראה את הדרך שבה אנחנו עובדים, ולא מספיק ככה יום בשבוע, כי אנשים פשוט לא מחלילה רצון רע או מקום רע, אבל פשוט נשתו לדברים אחרים ולמשימות אחרות, והם היו אוברבוקינג, ותמיד היה איזה פרודקשן אינסידנט לטפל בו, ומשם ככה ניסינו ברבעון השני של הגילדה את הפורמט הזה של יום שלם, כשבאמת ככה באתי אחרי שיחות של מלמעלה למטה, זאת אומרת טופ דאון, החל מה-VP R&D, ברגע שקיבלתי את האישור שלו כמובן, אז דליגציה לראשי צוותים, כדי להבין של בואו ניקח פיילוט רגע של רבעון אחד שבו אנחנו עושים יום שלם, ונראה אם זה שווה לנו או לא. ככל שהיינו, השתדלנו להיות מאוד מאוד פוקוסט על מה אנחנו רוצים להציג ועל ה-deliverables, וככה למעשה הוכחנו שהפורמט הזה הוא כנראה הפורמט הנכון יותר לנו, מבחינה ארגונית ותרבותית, ולבד לבד גם איכשהו גם, משם מגיע גם ה-awareness הפנימי והרצון של אנשי ה-QA להשתתף בגילדה, ובצורה כזאת שלא צריכה להיות must, אלא want ככה, שאנשים רוצים להיכנס. המאבק או האתגר של זה האתגרים של ההתחלה. אחר כך מגיעים כמובן האתגרים של ההמשך, כי האתגרים של ההמשך זה אוקיי, בואו ניקח לדוגמה את כל האדם הזה של processes, איזה יופי, הגדרנו תהליך עבודה, הנייר סובל הכל, אבל שנייה שצריך רגע להגיע דה פקטו ליישום של זה, ולשבת עם האנשים ולדאוג שחלק מה-definition of done הוא איזשהו מסמך אסטרטגיה כזה או אחר, אז אין פיצ'ר שיוצא בלי המסמך הזה. ופה האתגר האמיתי, כי היכולת לפרסם את זה, והיכולת רגע להיות גייטקיפר, ולהגיד שנייה אחת אני לא נותן שפיצ'ר מסוים יעלה בלי המסמך הזה, ותמיד זה, אבל צריך לרוץ, אבל צריך לדלבר, אז שנייה אחת אני יוצר, ולתכנן את זה מראש כדי למנוע מצבים שאנחנו מגיעים לרגע האחרון, זה למעשה האתגרים האמיתיים, זאת אומרת, האתגרים האמיתיים של הגילדה, זה לא ביום שהיא מתאספת בפעם ברבעון, אלא באימפלמנטציה של כל הדברים האלה ביום שאחרי, בשאר הזמנים. אתגר נוסף שהתמודדנו איתו,
זה באמת ככה האתגר של מה שקורה בווגאס, אני מדברת פה יותר על ה-QA פורום שהרמנו, זה הצורך או היכולת לייצר אינטימיות בפורום של 41 אנשים הוא כמעט, אפשר להגיד, בלתי אפשרי. עבדו, הגילד מאסטר עבדו לא מעט בשביל ליצור הרגשה שהיא מצד אחד אינטימית ותיתן ככה הרגשה טובה במה לכל מי שרוצה להשתתף, ומצד שני לא ככה כן להצליח לשמור על זה בכזה פורום גדול. אז זה היה גם אחד האתגרים שהם דווקא עמדו ביפה, הם חילקו את זה בהתחלה, הם חילקו את זה לקבוצות יותר קטנות, ורק אחר כך שיתפו את כולם, ככה, ודנו, הקבוצות הקטנות העלו נושאים, ואז דנו נושאים בפורום הגדול, ויצרו מעטפת מאוד מאוד נוחה ויפה, אפשר להגיד, לאנשי QA כקבוצה, נדבר אחד עם השני. Quick wins, אם אנחנו מדברים על Quick wins, אין ספק, full attention, זה אם אין attention לפחות של בטח ובטח של הגילד מאסטר, אבל גם של הגילד פרטיסיפנט, של האנשים שמשתתפים שם, והטנשן דרך אגב לא חייב להיות בהכרח הזמן, זאת אומרת זה לא בהכרח הטנשן מבחינת זמן, אלא מבחינת פוקוס, מבחינת חשיבות, מבחינת הבנת רציונל, מבחינת הצורה שבה הם ניגשים לגילדה כטסק שהוא לא עושים אותו על הדרך, אלא אובג'קטיב בפני עצמו. אין דרך אחרת להצליח, בסדר? כשעושים דברים על הדרך, אז המחיר, וזה מה שניסינו לעשות בהתחלה, שילמנו על זה מחיר מאוד כבד, של היעדר תפוקות. כמובן שזה חייב להגיע זה לא שמים כפתור ואז תופרים חליפה, אלא צרכים של הארגון, מזהים את הצרכים של הארגון, מבינים איפה יש בעיות ומשם והלאה מנסים להבין האם גילדה היא הפתרון, לא בהכרח שגילדה היא פתרון, לפעמים יש גילדות אחרות, ongoing feedback, רטרוספקטיב, כל הזמן, אנחנו לא מחכים לסוף הרבעון, עושים ככה פעם איזו ישיבה שהיא מחוץ לסרמוניס של הגילדה, פעם בחודשיים בערך יושבים, עוברים, מסתכלים מה עובד לנו, מה לא עובד לנו, הקיידנס, האנשים, אולי צריך להתחלף, אולי צריך משימות אחרות, יותר פוקוס, פחות פוקוס, ו-have fun. עשינו כבר פעמיים יום של גיבוש גילדה, של האנשים של הגילדה, שהוא נטו פן, בלי שום חלק מקצועי, פעם אחת זה היה באולינג, זה לא דברים שהם נורא נורא יקרים, אז גם לא ככה מסובך להשיג להם תקציב, אבל זה גם מה שיצר דרך אגב גם את היוקרה של הגילדה, ואת הרצון של האנשים להיכנס לתוכה מתוך מקום שהיא גם מגבשת ברמה החברתית. אז זה לגבי ה-Quick Wins, ובסופו של יום, כן, תרבות חברתית, אם אנחנו מדברים על Organization Culture, הדרך היחידה, בסוף תרבות חברתית זה אנשים, מי שיוצר את התרבות זה אנשים, וזאת הדרך שלנו למעשה לקדם גילדה, היא אחת, אפשר להגיד, הדרכים החזקות ביותר, כדי להעצים את התרבות הארגונית, כדי לגדל אותה, כדי לחזק אותה. זהו זה. בהצלחה רבה רבה לכל מי שעוד לא התחיל תהליך כזה, שנמצא בתהליך כזה, שכבר סיים תהליך כזה, ושיהיה לכולנו ערב טוב. אהלן, קודם כל תודה שהזמנת אותי. אני אנסה לעשות באיזשהו ויש מהיר, קצת להסביר רגע קצת על הגילדה באפסלייר. דני. אני אציג את עצמי, תכף אני אתן רגע, אני סך הכל הולך לעשות באמת משהו מהיר מאוד, אני מקווה, אני אנסה רגע, ב10 דקות זה קצת ככה יותר מאתגר. קצת להסביר רגע הוויז'ן והפרינספלס שלי בתוך אפסלייר, ובאנשים שמובילים את הקואליטי, קצת על הסטרקצ'ר, קיידנס, מתי נפגשים, ממש בקטנה, ובסוף מה הייתי רוצה שתיקחו משם, מהדבר הזה שאני הולך להסביר, או איך שאני רואה את זה, כי הגילדה באפסלייר, או האנשי ה-QA באפסלייר, מתמקדים במשהו מאוד מאוד ספציפי. שונה לפי דעתי, אני לא יודע אם הוא שונה, אבל הוא שונה למשל מה שרחל הסבירה, או בכלל הוא ממוקד במשהו אחד, שלפעמים הרבה אנשים ששומעים את זה, מרימים גבות. לפני שאנחנו נתחיל, הנחת עבודה שלי, אין שום דבר פה שהוא נכון לגביי, בסדר? אין פה משהו שאיך הגילדה באפסלייר עובד, זה נכון יותר מאחרים, זה מאוד תלוי בחברה, בתרבות, ותוך כדי, אני 5.5 שנים באפסלייר, זה כל מה שעשיתי את כל הטעויות תוך כדי, למידה, דברים שהיו נכונים לי כנראה באותו נקודה, כנראה הם היו נכונים אז, הם לא נכונים היום, ולכן איך שאפסלייר עובדת ואיך שהגילדה וה-QA עובדת ואיך אנשי ה-QA עובדים, זה כנראה נכון לחברה שאני נמצא בה, זה לא אומר שזה נכון או פחות נכון לחברה אחרת, וחשוב לי שיזכרו את זה, כי אני אומר הרבה פעמים כשאני מתייעץ עם אנשים אחרים, לפעמים מרימים גבות וקשה לי עם זה, פשוט אני רוצה להסתכל על זה בצורה כמו שאני מסתכל על זה אנשים מחוץ ולהגיד רגע כנראה זה נכון אליהם בדיוק ולא בהכרח
אין אמת אחת להכל. אז קצת רגע, לפני שנתחיל רגע ולצלול, מי עובד פה בחברות SaaS אמיתיות, שעושות deployment כל היום, מסות, ווליום? נהדר. וכמה מכם בכלל כפרקטיקות עושים כפרקטיקה אמיתית בדיקות על פרודקשן? כאילו כפרקטיקה, כמתודולוגיה? כיף לשמוע, כיף, שמח. טוב, אז מה אנחנו עושים ממש במהרה, ממש בקצרה? Layer Marketing, AppsLayer היא מרקטינג פלטפורם שמאפשרת לבעלי אפליקציות למדוד את הקמפיינים שלהם שמריצים. כל אחד מכם יש לו סמארטפון, AppsLayer כנראה נמצאת על מספר האפליקציות שיש לכם במכשיר, ואנחנו יודעים להגיד מהיכן מגיעים המשתמשים, מאיזה פרסומת, מה הם ראו, באיזה קמפיין, גוגל, פייסבוק, סנאפצ'אט, whatever, ומה הם עושים אחרי זה. זאת אומרת, מה הם עושים בתוך האפליקציה, כמה value הם יכולים לתת, מה טיב היוזרים, אנחנו מקבלים את המידע הזה מאלפי מיליארדי מכשירים, ומגרגים אותם ועושים את האנליטיקות ומנסים מנגישים בריל טיים גם לפרטנרים וגם לבעלי האפליקציות את המידע הזה. בגדול, אם אני אנסה רגע לקחת זום כאילו באמת על המערכת שלנו, אז מיליארדי מכשירים מגיעים לאיזשהו Web Vendor ב-AWS, עושים את כל הקסם בקפקא שהוא המרכז המרכזי שלנו של המערכת, ועושים את כל ספארקים, אקטיבציות, אגריגציות, דאטה ריל טיים שנשלח בכל העולם הזה, ואנחנו משרתים היום מיליארדי מכשירים בעולם, ובגלל זה אני אומר, כנראה אנחנו נמצאים כמה פעמים על כמה מכשירים כמו אצלכם. למה אני רוצה להסביר רגע מספרים? כי זה מסביר רגע בסוף מה הוויז'ן של הגילדה, מה היא מתמקדת. זה חייב לבוא מתוך ההבנה הזאת קצת מספרים על הפרודקשן שלנו, כי הוא נותן קצת פרספקטיבה מה אנחנו עושים. המערכת שלנו נותנת או משרתת ביום סדר גודל של 200 מיליארד איבנטים ביום. דאטה יחסית מאוד מאוד גדול, כל הודעה שיוצאת מהמכשיר ומגיעה אלינו משוכפלת 4 פעמים למטרות שונות, קצבים של 2 מיליון ריקווסטים בשנייה, זה קצבים גדולים, זה מערכת שכל הזמן חיה ונושמת, וכל מי שעובד בסאס אני מניח שהוא מכיר את זה. המערכת שלנו על פרודקשן 15,000 אינסטנסס בממוצע, בפרודקשן מעל 600 מייקרו סרוויסס, אנחנו עובדים המון פרטנרים, המון פרטנרים, פייסבוק, טוויטר, כל מה שאתם לא מכירים, סדר גודל של 60-70 דיפלוימנטים ביום שרצים כל הזמן, וכמובן המון טסטים שרצים, מספרים לא אומרים כלום, אבל באמת אנחנו נדרשים להריץ הרבה מאוד טסטים. למה אני שם את זה? כי זה למעשה מייצר את המציאות של הפרודקשן של המוצר שאני מוביל, ואז זה מייצר איזשהו פוקוס, בסדר? לאן הייתי רוצה שהגילדה או אנשי הקואליטי בכלל יעבדו, מה הם יעשו? אז ככה, אז אני הצטרפתי ל5.5 שנים, מ3 קפצנו ל50 אנשי קואליטי, כאשר באנג'ינירינג בכלל קפצו מ-60 ל-370, סך הכל 420 היום מהנדסים בתוך הארגון. יש לנו כמה פרינספלס שמאוד מאוד אנחנו מובילים אותם, והם לא קשורים רק לקואליטי, הם לא קשורים לגילדה עצמה, הם קשורים באמת לכמה ניואנסים שזה נשמע קצת חלקם, באמת זה קצת להשיג quality over או תחפש awareness, אבל כן, אנחנו באמת מאמינים בזה, זה משהו שהוא מושרש, לא קשור בכלל לקואליטי, קשור לכל דבר שאתה עושה, כל דבר שאתה מגיע לפגישה, כל דבר שאתה מתכנן, לא קשור בכלל למי אתה מחזיק בכובע של איש quality, או של developer או של PM. אנחנו באמת כמובן מקדשים את הפרוססס, כי בלי פרוסס יהיה לנו מאוד מאוד קשה. אנחנו בוחרים את הקרבות שלנו, כל מי שמתעסק בעולמות הקואליטי יודע שהוא יכול לנסות להילחם בכל הקרבות וזה לא יעבוד, הוא צריך ממש לבחור בפינצטה או לבחור נכון מה לבדוק, אנחנו לא נבדוק את הכל. מודדים, בלי מדידה, כמובן שאנחנו לא נחזיק מעמד בשום דבר, ולקחנו זמן להגיע באפסלר להתחיל למדוד בכלל דברים, זה כואב מאוד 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 כאנשי קואליטי לבוא להגיד אנחנו רוצים למדוד דברים, נותן גם מראה דרך אגב מעולה על מה אתם עושים ומה אני עושה וכמה זה לא טוב מה שאני עושה, ואחד הדברים היותר חשובים אצלנו וזה מביא אותי למה אנחנו עושים, אנחנו לא באמת מתפללים בפרודקשן, אנחנו מתייחסים אליו כמקום מאוד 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 חשוב, זה בסוף במספרים שהבאתי ואת הפרינציפלס האלה, אז הפרודקשן הוא הכתר אצלנו, אנחנו ממש ממוקדים שם כל הזמן, זה לא אומר שאנחנו לא עושים דברים לפני, בסדר? אבל כשאני רוצה לבוא ולהגיד בסוף מה הגילדה עושה או מה אנשים עושים, הם מתמקדים המון פה, המון. שוב, זה לא אומר שהם לא עושים בדיקות לפני. אז מה הוויז'ן שלנו? הגילדה מתמקדת בעיקר, לא עושה לא יוניט, לא קומפוננט, לא קונטרקט, לא סרוויס, היא עושה end-to-end'ים, סאב-סיסטמים או end-to-end'ים אמיתיים, זאת אומרת או end-to-end מקצה לקצה,
או סאב סיסטם, קבוצה יכולה להיות הסאב סיסטם, 80 מייקרו סרוויסס, 4 ריסורסס, 5 דאטאבייסים, זה הסאב סיסטם שלה, היא בודקת אותו, אבל אך ורק באמצעות הסאב סיסטם עצמו, והיא לא עושה בודקת סרוויס אחד, היא בודקת את זה כפלואים מרכזיים, היא מתמקדת אך ורק בזה. כל השאר, כל הפירמידות הגדולות שאתם מכירים, אנג'ינירינג עושה. אנג'ינירינג זה חלק ממנו, הוא לא יכול שאנשי QA יעשו את זה, גם זה המסה הגדולה. סליחה, חייב להפריע. אתה מדבר על זה במשפט מהיר, צריך מיילג' רציני בשביל להגיע למצב שאינג'ינירינג עושה את כל הדברים האלה. כן, ברור, אפשר לעשות על זה הרצאה שלמה, בוודאי. זה כאבים של כל אחד, זה משהו שיצא לך לנהל אותו את המעבר הזה, או אני מנהל אותו עכשיו, אני מנהל את המעבר הזה, זה כאב ענק. זה כאב ענק, זורקים הרבה עגבניות, הרבה ביצים, אבל בסוף, כולם יודעים, זה לא משנה מה, בסוף גוף 420 מהנדסים על מערכת כזאת, אין סיכוי בעולם, גם אם תקים, לא יודע מה, מאות אנשים, זה לא יעזור, זה חייב להתחיל מזה שבאמת את המסה הגדולה צריכים לעשות עם גוף האנג'ינירינג, כי זה חלק מהאנג'ינירינג, וסאב סיסטמים end-to-endים ספציפיים צריכים להיות על ידי אנשים שיודעים לכתוב end-to-end, כי אנחנו גם מריצים אותם המון על פרודקשן, וחלק מלפני פרודקשן. אבל הפסקתם לעשות ונתתם להם לעשות? אם יש שאלות... יש על זה מלא, זה דיון, זה מעולה. אוקיי, ודבר השני, ברור שהגילדה באה לתת פרינסיפל. ברור שהגילדה באה לתת פרינסיפל, זה קרונות, מה הפלייבוקים או המרכז או הפריימבוקים, המסגרות שאנחנו רוצים. מה חשוב שכן יהיה, אי אפשר כמובן לייצר, בסוף אפסה יושבת מהרבה מאוד סקוואדים, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל אתה רוצה עדיין לתת להם אוטונומיה ולתת איזושהי מסגרת. אז אנחנו רוצים כן לקיים את המסגרת הזאת בפלייבוקים ופרינסיפלס ו-ownership ו-accountability, באמת על רגע מה זה באמת quality, איפה זה נופל, איפה נופל החלק שלי ואיפה לא. כן, אני יודע שזה הרבה, אז למה אני אומר את זה? כי כולם מדברים הרבה פעמים על mindset, ובואו נעשה awareness לאנשים, זה לא מספיק, זה לא יעזור, אם לא מודדים דברים וחותכים את הידיים למי שעושה דברים שלא טוב, זה לא יעזור, אתה יכול לדבר עד מחר, וזה לא יעזור, לא משנה כמה תהיה אסרטיבית. קצת טכנולוגיה של הסטאק שלנו, של הגילדה, אנחנו כותבים כמובן כולם אנשי אוטומציה, כותבים בקוד, בעיקר פייתון, פייטסט, קצת גו בסרוויסס מסוימים, כל האובזרביליטי שלנו מבוסס על דאטאדוג, אנחנו משתמשים בקפקא להרבה מאוד טסטים ופרקטיקות, וכל האלרטים שלנו בסינתטיק אנחנו משתמשים בטראפורם, למדות, סלניום, בוודאי אנחנו משתמשים לפרונט-אנד שלנו עם סלנויד, מובייל, בדיקות מובייל אנחנו עושים כמובן ב-XUI-Test ואנדרואיד, משתמשים באמזון Device Found למכשירים ספציפיים, ממש בגדול. בסך הכל סטאק גדול, הגילדה חובה למעשה סטאק טכנולוגי אדיר, כאילו היא יכולה לעשות המון דברים, היא יכולה לקחת את זה לאן שהיא רוצה. הסטרקטור שלנו, אז ככה זה יושב, יש קבוצות, יש הרבה מפתחים, ויש אנשי quality שכותבים את הקוד שמתמקדים אמרנו בעיקר בסאב סיסטמים end-to-endים, יש להם לידר שעובד רוחבית עם אותו קבוצה, מדווח בדרך כלל לגרופ ליד, לא בדרך כלל, תמיד, זה משהו שהשתנה לפני חצי שנה בערך, עד אז בחמש שנים האלה דיווחו אליי, אבל ישבו ככה, שינו רק את קווי הדיווח, אבל זה היה המבנה בכל מקרה איך שהם ישבו, ככה הם עובדים. רגע, אבל יש עוד צורות שונות בתוך הגילדה, זה אומר שיש גם קבוצות שהן הרבה יותר גדולות או יותר קטנות, זה מאוד תלוי, ואותו quality leader יכול לשרת שתי קבוצות תחת אותו סקווד, או תחת אותו מבנה, כי יש קבוצות יותר קטנות וקבוצות יותר גדולות, עדיין ה-quality leaders יעבדו בצורה רוחבית תחת אותו דומיין, אותו לידר, ושרתו רוחבית את אנשי ה-quality או את אנשי הפיתוח של הצוותים האלה, תחת עקרונות ודברים שמגיעים בתוך הגילדה המרכזית, שאני למעשה מוביל בה, ויש תכף תבינו רגע מה זה אומר. קוראים לזה core, וכולם דיברו על ה-core, אז לא הכל קיים פה היום. ה-quality end-to-end האמיתי, לא הסאב-סיסטמים, עדיין לא קיים, אנחנו מרימים את הצוות הזה. ה-quality platform זה למעשה קבוצה של מפתחים עם ראש צוות פיתוח שיושב אצלי, למעשה מטפל בכל האורקסטרציה. איך אנחנו מריצים את המסות של הטסטים האלה, איזה packages אנחנו מחצינים, איך אנחנו מטפלים ב-observability, במטריקות שנשלחים מתוך הטסטים, איך אנחנו מדברים באלרטים, נזרקים אלרטים, אלרטים זורקים ארורים למפתחים, זורקים PD למפתחים, תלוי מה. כמובן יש לנו ארכיטקטים, שני ארכיטקטים, וזה העולם של הקור שיושב פורמלי תחתיי, אבל שייכים שם כל הלידרים שראיתם. זאת אומרת, הקור הזה שייכים, הם קבוצת העבודה שלי, הם הצוות שלי. הם אומנם מדווחים לקבוצות פיתוח, אבל הם למעשה, זה החלק האינטימי של כל הגילדה, שממנה יוצאים דברים לתוך כל האנג'ינירינג.
מתי אנחנו נפגשים? אז הלידרשיפ של הגילדה נפגש כל שבוע, שעה וחצי, אנחנו מתעסקים שם בעדכונים כלליים בכלל, מתעסקים יש הרבה אירועים באפסלייר, quality באפסלייר הוא לא טוב, הוא מוקלט, לא טוב. הוא לא טוב, יש לנו הרבה מאוד אירועים גדולים, משמעותיים, כואבים, אנחנו לומדים אותם, מסתכלים עליהם, מדברים עליהם, משום שיש לזה הרבה מאוד השלכות. אנחנו כן בוויקליז האלה מדברים על פילרים וקרוס אינישיטיב שיש בתוך האנג'ינירינג, זה לא פשוט, אפסלייר, תחשבו הרבה מאוד אקוסיסטם ענק להרבה מאוד מוצרים, יש הרבה מאוד דיפנדנסיז למרות שזה כאילו מייקרו סרוויסס 600, זה לא עוזר, עדיין יש הרבה מאוד קאפלינג ותלויות, מדברים על המון על פרויקטים גדולים, על המיין אייטמס בפנים, ואחד הדברים שהם האינישיטיב הכי גדולים, אנחנו כל רבעון מוציאים לתוך כל האנג'ינירינג, מוציאים בין 4 ל-5 משימות גדולות, שבהן צריכים לעבוד בתוך האנג'ינירינג, דוגמה ב-Q1 אנחנו מדברים על availability testing, מה זה availability testing לא משנה, אבל סוגי טסטינג שהולכים להטריע על אזורים מסוימים בתוך המערכת, עם PD למפתחים, אז אנחנו מוציאים את זה, בסוף מכינים את העבודה הזאת, מוציאים את זה, ובסוף ברבעון יש התחייבות של הקבוצות לעשות את זה. זה ממש נכנס לפלנים של כולם, כל רבעון אנחנו אמורים להכניס דברים חדשים פנימה, זה ברמת הלידרשיפ, ברמת הממברים, אז כן, אז יש לנו גם כמובן sharing, knowledge, קולבורציה בין הצוותים, אנשים שעושים אינישיטיבים מגניבים, מראים את זה, זה פעם בחודש וחצי, תלוי מאוד, לא כולם אינישיטיב תמיד ללכת ולדבר ולעשות, האם זה מעניין את כולם, האם זה לא מעניין את כולם, זה לא באמת יושב כאילו באיזשהו מקום שמעודד את האנשים לעשות, אבל אנחנו כן משתדלים לעשות את זה. אנחנו עושים כמובן את האינישיטיבות, כל פעם שיש לנו קיק-אופים למשימות הגדולות של רבעון, אנחנו עושים את זה כמובן עם הממברים. ויש לנו כל מיני קומיוניטיז וצ'אנלים כמובן של הגילדה, יש לנו פרונט-אנד, קבוצה מאוד ספציפית של פרונט-אנד של נציגים מתוך כל הקבוצות, יש לנו כמובן גם על הקואליטי בפרט, גם על הפלטפורמה, היה לאחרונה סקיוריטי והורדנו אותה קצת כי לא ראינו באמת בזה value, זאת אומרת היה value אבל לא היה מספיק value בעיניי להרים את זה, אני לא יודע כמה זה, זה היום עדיין קיים, אני לא יודע כמה זה באמת ייתן עוד כוח, אבל ככה זה עובד. לידרשיפ, ממברים פעם בחודש וחצי, הרבה מאוד 2-3 סוגים של צ'אנלים מאוד מרכזיים בתחומים מסוימים, זה העולם שהם עובדים איתם. מה הדברים שהייתי רוצה שתזכרו מהדבר הזה? אמרתי פרודקשן, אז אני חושב שזה הכי חשוב בעיניי. אנחנו מסתכלים, אנשי הקואליטי מתמקדים בלנטר את הפרודקשן ולחיות את הפרודקשן בסוף, זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות. אנחנו כן עובדים לכתוב טסטים גם בפרודקשן, כמובן גם לפני, טסט לכתוב בפרודקשן ולפני פרודקשן הוא טסט אחר לגמרי ברזיליאנס שלו, איך כותבים אותו, איך עושים עליו אלרט, על מה אני מצרף עליו PD, ו-PD זה יעיר את המפתח בלילה. לכן הטסט צריך להיות בנקר, וכשהוא ירים אותו טסט שהוא לא יספיק טוב ולא יחבר אותו ל-PD למפתח ובסוף זה לא יהיה באמת באג, יהיה בעיה, לא יאהבו את זה, אבל אנחנו, מה אני רוצה שתזכרו? אנחנו מתייחסים בגילדה לפרודקשן כמיין עבודה שלנו, בסדר? לא, כחלק גם מלפני וגם לאחר, אנחנו בונים את הטסטים לשם, אנחנו באמת מאמינים בזה, לא באמת משנה ללקוחות שלנו מה קורה, לא מעניין אותם מה עשיתם לפני זה, מעניין אותם רק אם זה עובד בפרודקשן, וכדי לדעת אם זה עובד בפרודקשן, אתה צריך לבדוק את זה בפרודקשן. אין אף מוצר שאפשר לבדוק אותו, שיגידו לי בוודאות שהוא עובד, בלי להגיד שהוא הריץ אותו בפרודקשן, ולכן כל הטסטים שאנחנו בונים, רובם, צריכים לדעת לרוץ בפרודקשן ולהיות ממותרים. דבר שני, הפוקוס, וגם קשור למה של החלטה שלי, כדי להגיד בסוף שהגילדה צריכה להיות על סאב-סיסטמים, end-to-endים, רלביליים ממש, ולא על כל העולם של כל המטריצת הבדיקות שיכולה להיות. בעיניי זה נותן פוקוס מאוד מאוד ספציפי, אי אפשר לראות בכל העולם, אי אפשר לקחת את הכל, אי אפשר לבדוק את הכל, ואתה גם לא יכול גם לייצר סקילס ממש מיוחד אם אתה לא מתמקד במשהו ספציפי. זה אני מאמין, לא אומר שזה נכון או לא נכון, ואפסלייר זה ממש עונה לי למה שאני צריך. זהו, אני מניח שלא יהיה שאלות, אז בסוף, יש, יהיה עוד מעט. תודה. תודה דני. אני לא מסי. לא. אני יכול לשים לך את זה? כן. תודה. רוצה מיקרופון? זה עובד? שומעים? אש. היי, אני רועי, אני מוויקס, 4 שנים בוויקס, 2 ילדים, גר בתל אביב, אחראי על צוות טולים שאנחנו תכף נסביר גם מה זה אומר.
ועובד בהנהלת הגילדה של וויקס. וויקס היא חברה שמייצרת פלטפורמה לבניית אתרים מכל סוג, מכל דבר, וגם אפליקציות למובייל מלפני כשנה וחצי נראה לי. דיברנו הרבה על גילדות, אני אדבר שנייה על מה גילדה כבר קצת בוגרת יותר, יכולה לעזור בעצם לכל מחלקות החברה. אז אנחנו מתייחסים לגילדה כ-Merchant of Data Knowledge, ברור למה, אנחנו מאחדים בעצם את כל הדאטה ואת כל האינפורמציה שיש לכל האנשים בתוך הגילדה. נתחיל מסיפור קטן, בעצם איך 3 מרצ'נטים בעצם חסכו 440 ימי עבודה לוויקס. לפני כשנה וחצי, בביתן אחד, באנגר, הגענו לפגישה אני ושי עם צוות הלוקליזציה. צוות לוקליזציה זה צוות שבעצם אחראי לעשות את כל השינויי שפה בין כל המוצרים של וויקס וחלק מהאתרים של וויקס. צוות שהוא לא טכנולוגי בבסיסו. בעצם הם החליטו שכל טמפלט, וויקס מוכרת בזכות הטמפלטים שלה, יש לנו טמפלט לכל סוג עסק בערך, שכל טמפלט יהיה מוכוון ליוזר, וויקס כמו וויקס, אנחנו לא משתמשים בגוגל טרנסלייט, בעצם היה לנו המון של לוקליזציה, כל אחד והמדינה שלו, חלק גם מהמדינות גם באזור מסוים במדינה, ואז החלטנו לתרגם בעצם את כל הטמפלטים שלנו, שתבינו שזה משהו כמו 580 טמפלטים, כל אחד זה דף בין 5 עמודים ל-14 עמודים, וצריך לתרגם את כל אחד מהם, וזה גם שיתאים שלא יהרוס את העיצוב. אני משער שכולכם יודעים שלפעמים שינוי שפה גם דופק את כל העיצוב של כל המוצר בעצם. חקרנו והבנו שכל הסיפור הזה ייקח לנו 440 ימי עבודה, רק לעשות QA, אנחנו אפילו מדברים על לוקליזציה. הדרישה שהגיעה אלינו ממנהל הקמפני, ממנהל הלוקליזציה, זה בעצם לסחור 36 אנשי QA שיבדקו את זה. זה בערך מתחלק לנו כמו שצריך. עם הזמן גם היינו שואלים בעצם מה אתם הייתם עושים בתור אנשי QA, אם זה אוטומציה, אם זה כל מיני דברים כאלה, אנחנו צריכים להבין שכל threshold הוא אחר, כל אתר הוא עולם חדש ומוחלט. יותר מ-500, אם אנחנו עושים אוטומציה, זה יותר מ-550 בדיקות אוטומציה מיוחדות, כפול 22 שפות, זה המון טסטים אוטומטיים. אז בעצם, אתם צודקים, Automate Side Differences, בעצם מה שאנחנו יצרנו, חשבנו צעד אחד שנייה יותר רחוק, עשינו מוצר שלם מסביב לדבר הזה, הקמנו מוצר שהסיבה שבנינו את המוצר הזה, זה בעצם בוויקס מאמינים בכללי, שמי שבעצם כותב את הקוד ומי שעושה את העבודה, אם זה מעצב, פרודקט או לוקליזציה, הוא בעצם גם אחראי על האיכות שלו. אז בעצם בנינו מוצר שלם שאנחנו נתנו את זה לתוך האנשי לוקליזציה, ובעצם הם עושים את ה-QA של עצמם, שזה מדהים לדעתי. זה לקחנו חודשיים לפתח, זה מפתח וחצי, כי אחד המפתחים היה בחופש שבועיים. מוצר מדהים שתכף נראה טעימה ממנו, יש במוצר הזה יותר מ-800 שימושים בחודש, 50 Very Happy Localization Experts, זה רק ה-50 Localization Experts שעובדים בוויקס. וויקס עוד סוחרת המון אנשים, יש לנו קבוצת סלק של איזה 250 אנשים, סוחרת אנשים שיעשו לוקליזציה גם ויעזרו. טעימה קטנה מהמוצר, בעצם לוקחים את האתר באנגלית, שמים אותו פה, שוב אנחנו רואים מאוד פשוט לשימוש, אנחנו רצינו להעביר את זה לאנשי לוקליזציה, אנשים לא טכניים, רובם עשו תואר בספרות כלשהי, והם רוצים לבדוק את עצמם, אנחנו עושים קומפר, מה שעשינו זה בעצם איזשהו דיף של המטה-דאטה של האתרים, שזה JSON, קוד לכל דבר, ובעצם עשינו את החלוקה. אחד הדברים שהבנו תוך כדי שפיתחנו את המוצר, שאנחנו בתור QA מבינים קוד. אז להגיד, יש לך X בעיה בקומפוננט המספר ספציפי, משהו בסגנון, אז הם לא יבינו את זה. זה היה ההתחלה שלנו, אז בעצם יש לנו פה סימן שכל יוזר יכול לראות, ויכול לראות בדיוק איפה הבעיה. עשינו גם מה שלא מתורגם אנחנו נטריע, וגם מה שהשתנה בתוך המסך אנחנו נטריע. בעצם אם אחד האלמנטים זזים, אז אנחנו בעצם נטריע לכל. שוב, מה שאמרנו, היתרון הענק פה, זה שהעברנו אחריות, כמובן שיש QA בסוף שבודק את זה, אבל במקום 36 יש 4 אנשי QA, העבודה שלהם הרבה יותר כיפית. לתרגם אתר זה גם לתרגם בערך כל סטינג בתוך האתר, אז זה כאילו זה עבודת נמלים קצת קשה ולא הכי כיפית בעולם, שהרבה QA לא אוהבים לעשות. אז כשאנחנו מדברים על גילדת ה-QA בוויקס, אז בעצם אנחנו מדברים על 2 מטרות עיקריות שאנחנו, המון מטרות עיקריות, אבל 2 מטרות שאנחנו יכולים להיכנס אליהן. זה מטרה אחת, כמו שראינו דוגמה, וויקס היא חברה
של נראה לי יותר מ-5,000 אנשים כבר, מתוכם 1,400 הם באנג'ינירים, נראה לי יותר מ-1,400 כבר היום במצגת האחרונה שראינו. אז יש לנו המון קבוצות חיצוניות שהן גם לא אנג'יניריות, אז אנחנו גם הקמנו צוות טולים, שבעצם עוזר להם ויוצר להם כלים כמו הכלי שאתם ראיתם, יש לנו כלים כאלה גם למעצבים, גם ל-BI, ויש לנו עוד כלי עוד רגע שיוצא לדאטה דב, שזה מגניב להלאה. אז אנחנו בעצם נותנים לאנשים את האחריות לבדוק את עצמם, ואנחנו מספקים להם את הכלים האין-האוסים שמדברים עם כל המערכות שלנו, ובעצם אנחנו עוזרים להם לבדוק את עצמם, לא רק את הקוד של המתכנתים. עוד משהו שאנחנו מאוד מאוד חשוב לנו לעשות, זה בעצם האנשים שלנו, אנשי הגילדת ה-QA, קצת המספרים, בכוונה לא הראיתי מלנת אלפים של מספרים, מדובר ב-130 employees, יש לנו גם תקנים פתוחים, למי שרוצה יכול לבקר באתר, שמחולקים בחמש מדינות שונות, בעצם מפיניקס אריזונה עד לבאר שבע ישראל, ומחולקים ל-40 קמפניז שונים, שנבין שקמפניז, אם אתה רוצה לבנות אתר עם בלוג, בלוג הוא קמפני בשל עצמו, וכל תפקידו בעולם הוא לייצר את הבלוג הכי טוב ללקוח שלנו. יש לו CTO, CEO, הוא בעצם מחלקה נפרדת בתוך וויקס. עכשיו נחזור שנייה לקור גילד, בעצם מה הקור הגילד שלנו אומר? הקור גילד שלנו מונה בערך 30 אנשים, יש לנו כמה צוותים, צוות אחד זה צוות האוטומיישן והאינפרה, נקרא AIT, הוא בעצם אחראי על האינפרה של כל האוטומציה שלנו שה-QA מריצים, צוות הטולים המדהים ביותר בעולם, שדיברנו עליו לפני רגע, אקספרטים, הוא עושה הצוות שאני איתו, אז זה כיף לי, אקספרטים, בעצם לקחנו כל מיני אנשים שהם QA מאוד ותיקים, מאוד איכותיים בתפקיד שלהם, והם בעצם מתמחים באחד מהדברים האלה, כמובן יש לנו גם עוד, יש לנו גם accessibility, וויקס זה מוצר מאוד מורכב, יש לנו גם backend, גם frontend, גם hardware, גם מה שתרצו בערך, מובייל, ועוד המון דברים, אז בעצם יש לנו קבוצה של אנשים שמתמחים בתחומם, הולכים למיטאפים של תחומם, ואז אחד מתוך 130 QA שנתקע במשהו, שצריך עזרה במשהו, במקום שהוא ילמד הכל לבד בעצמו, יש לנו מדריכים ויש לנו בן אדם לבוא ולשאול אותו איך אפשר לעשות את זה הכי טוב, הכי יעיל. שוב שנבין את הקומפלקס של וויקס טיפה, שזה חברה מאוד מעניינת, אמרנו 40 קמפניז, כל מוצר שאתם מדמיינים זה קמפני משל עצמו, שמחולקים בערך בצורה הזאת, כמו שאתם רואים יש לנו צוותים שהם אחלה צוותים של QA, קלאסי, ראש צוות, איש אוטומציה, אנשי ידניים, יש לנו גם הפוך, יש לנו גם קמפניז בלי QA בכלל, שכמובן הגילדה תומכת בהם ועוזרת להם לעשות את הפרוסס האוטומטי עם הקואליטי הכי גבוה שאפשר, ואנחנו תמיד איתם ובודקים אותם ועוזרים להם גם בדברים האלה. הם החליטו שהם מפתחים עושים QA נגיד, או פרודקט, אז אנחנו איתם גם בשלב הזה. בוויקס לכל קמפני יש איזשהו מקום לפעול לפי איך שהוא חושב או איך שמנהל הקמפני חושב. אם אפשר, אנחנו נתמקד שנייה בקמפניז בלי ראש צוות QA, שאנחנו יודעים שיש פה איזו בעיה קטנה, שאין לך את הראש צוות המקצועי שלך, מנהל R&D הוא מנהל פיתוח, הוא לא 100% QA, הוא לא יודע איך לפתח לפעמים את ה-QA עד הסוף, אז אנחנו בעצם יצרנו, ראינו את הלקונה הזו ויצרנו חבורה של QA מאסטרס, שהם המנטורים של אותם אנשים, שהם גם תומכים באותו איש QA שיושב לו לבדו בלי ראש צוות QA, ולפעמים הקשר בינו לבין הגילדה הוא לא רציף, אז יש מנטור שיושב איתו מפעם בשבועיים או פעם בחודש, תלוי במנטור, ובעצם עוזר לו לעשות את ה-growth plan, ועוזר לו גם לפעול יותר לפי הפרוססים שאנחנו חושבים שהם נכונים, ולפי פרוססים של QA יותר טובים, ובאותו איתם גם אותו מנטור עוזר גם לראש צוות פיתוח, לעשות את הפרוססים, וככה אנחנו יוצרים קשר קבוע בעצם, בינינו לבין כל מחלקות וויקס, ויש הרבה, כי בתוך הקמפני הזה יש גם צוותים קטנים ועוד ועוד ועוד, אז יש הרבה מאוד צוותים, זה אחד הדברים שאנחנו עובדים עליהם הכי קשה. עוד משהו שאנחנו שם, כמובן, אנחנו מאוד חושבים ומאוד מאמינים באנשים שלנו, האנשים שלנו הם אלה שיביאו את ההבדל בין מוצר איכותי יותר למוצר פחות איכותי, בפרודקשן, אנחנו מאוד אוהבים את זה, אז יצרנו בעצם משהו ממש מגניב, שרואים את זה קצת יפה, אנחנו יצרנו פה growth tree, שבעצם ה-growth tree הזה מחולק לכל מיני ברנצ'ים, אנחנו תכף נראה את הברנץ' שאני לפחות אישית הכי אוהב, בעצם זה ברנצ'ים של קודינג, אם זה לכיוון הפיתוח, לכיוון פיתוח כלי אוטומציה, או ברנץ' של אוטומציה, שזה ברור לאיפה זה הולך,
ברנד שלם לניהול, ועוד ברנד של טכני, שהוא בעצם יוצר איזשהו גילד מאסטר כזה, מישהו שהוא טק ליד בתחומו. בעצם איזשהו QA שהוא מאוד טוב בתחום ספציפי. אני גם מתמקד רגע כמובן שכל הדבר הזה מגובה במערכת של בוויקס, שנקראת וויקס גרוט, בקורסים, בהדרכות, אם אני רוצה להיות מומחה כלשהו של משהו ספציפי, אז אני הולך ומדבר עם האיש שאחראי על המומחים, ואני יושב ומכין, והכל שם מגובה ממה שהגילדה מספקת. רציתי להתמקד קצת, כמובן שהתרשים הזה יהיה גם במצגת שהוא ישלח, שתוכלו להתעלל יותר, כי פה זה קצת בעייתי. בוויקס אנחנו מאוד מאמינים בתפקיד שנקרא QA Master. בוויקס, בגלל שכמו שראיתם, לפעמים מחלקה אחת עושה אוטומציה, מחלקה אחת עושה אוטומציה כזאתי. יש לנו מובייל אוטומיישן, שזה לגמרי שונה, שזה דיטוקס ואפיום ודברים כאלה. אז בעצם מה שאנחנו עושים פה, ה-QA Master הזה זה מישהו שהוא Senior QA, שיודע ממש הרבה דברים, שהוא יודע את ה-Production Expert, כמו שאמרת, זה מאוד חשוב לנו. Product Architecture, שנייה שהוא ירד גם למטה, להבין איך המוצר שלו בנוי כמו שצריך. אם אתה מבין מלמטה איך המוצר שלך בנוי, אתה תבדוק אותו הרבה יותר איכותי והרבה יותר טוב, וזה דברים שהגילדה עוזרת ומספקת איך לעשות את זה, איך להיות כזה. זה מאוד חשוב לנו שהאנשים ככל שהם יגדלו, הם יהיו כמובן יותר ויותר גם ישפיעו על המוצר עצמו. בגדול סידרנו פה את הסרוויסים של הגילדה שלנו, יש עוד המון סרוויסים, כמובן שכולכם מוזמנים לשלוח הודעה, אם אתם רוצים לשמוע טיפה יותר על הגילדה, איך הגילדה עובדת, נתנו פה ממש טעימה קטנה. הגילדה אחראית על באגנטים, יש לך מוצר חדש, הבאגנט יכול להגיע גם מהפרודקט, גם מדיזיינר וגם מכל בן אדם בוויקס, הוא ניגש לגילדה ויש לנו בחורה בשם אנה, מאוד מקצועית, שמארגנת באגנטים, האמת שהיום היה לנו באגנט ענק והוא ממשיך גם מחר. growth, שעל זה דיברנו, automation framework and course, שזה בעצם אנחנו אומרים, לשפר אותך כל הזמן באוטומציה ולבוא וללמוד את הדברים החדשים של האוטומציה, להגיע לכל ההרצאות ולדעת מה הולך. אקספרטים שדיברנו, צוות הטול המדהים שדיברנו גם. הגילדה אחראית גם על האונבורדינג, אני חושב, כאילו, סליחה, יש לנו בתחילה ש-QA מגיע לוויקס, הוא מגיע קודם כל לגילדה, במשך איזה שבוע או שבועיים, והוא בעצם עובר את האונבורדינג של הגילדה, הוא לומד את וויקס, הוא לומד מה זה המפלצת הגדולה הזאת, ואחרי שבוע שבועיים הוא נכנס לתוך המחלקה שלו. ואז הוא לומד בעצם את המוצר הספציפי שלו, מאוד חשוב לנו שה-QA, שאותו יש QA, בשביל שהוא יהיה QA מאסטר בסופו של דבר, שהוא ידע בעצם את ה-overall של וויקס, שהוא ידע איך זה עובד מהסיסטם עד למוצר שלו. Education, שאנחנו עובדים על זה באופן קבוע, כל הזמן מכניסים עוד ועוד, ימי גילדה, ימי השערה, כל מיני דברים כאלה שאנחנו ממשיכים, אנחנו עושים לדעתי פעם בחודש ימי גילדה, ימי השערה יש לנו פעם בשבועיים, חלק וולונטרי שאנחנו מגיעים, ואינטגרטורס, מחברה גדולה כמו בוויקס, יש המון מוצרים שהם מאוד רוחביים. אם וויקס עכשיו החליטה, הייתה לפני כשנה וחצי, איזו החלטה שקוקיז בעצם, לחברות אסור לעשות הרבה קוקיז, אני חושב שהרבה מכם קיבלו את זה, אז אנחנו שמים בפרויקט הזה איש QA בכיר, שהוא עובד עם הנהלת הפרויקט, אם זה קוקיז, אם זה כל אחד מהדברים האחרים, והוא בעצם מדבר QA עם כל אחד מ-130 אנשי ה-QA שלנו, בשביל שכולם יבינו מה התוכנית, כולם יבינו מה המצב, וכולם יבינו מה מצופה מהם. תרצה אולי להגיד מילה אחת על הבוסטרס, אם זה רלוונטי? אוי, נכון, עברתי את זה, יפה. אז נחזור לצוות בתוך ה-Core Guild, שזה צוות שנקרא הפרויקטים. זה צוות, אני חושב שזה אחד הצוותים הכי מדהימים, שאני הגעתי לוויקס לפני 4 שנים, התחלתי אצלו. זה צוות של QA, שהם בעצם המהות של אג'ייל, זה הצוות הזה. זה צוות שיודע לבוא ולגשת, אם יש מוצר אסטרטגי, אם יש פרויקט אסטרטגי, אז בעצם הצוות הזה מצטרף לפרויקט האסטרטגי, אם זה לשבועיים, אם זה לחודש, גם יכול להיות ליותר. אז הוא מצטרף אליו והוא עוזר לו ב-QA, זו חבורה של אנשים מאוד איכותית, שיודעת ממש להחליף את עצמה כל הזמן לפי המוצר. אם זה מוצר שיש עכשיו לאנץ' חדש וגדול וחשוב מאוד של החברה, אז אנחנו כמובן, הצוות הזה עוזר. יש לו עוד פנים בצוות בוסטר, שהוא יגיע למחלקות מסוימות בתוך וויקס, והוא בעצם יכול לעזור להם ולהדריך אותם, להסתכל על הפרוסס רגע מהצד. זה כוח שאין לרובנו בחברות קצת יותר קטנות, וזה כוח נהדר. הוא יועץ QA בעצם בתוך החברה, שיבוא ויעזור לך בפרוסס של החברה שלך, של החברה של קמפני, בעצם של המערכת שלך ושל המוצר שלך. טוב, אז לפני סיום, קודם כל אני רוצה להודות באמת לצבי, חגי,
דני, רחל ורועי על ההרצאות הנפלאות, אני חושב שכולם פה יצאו היום נזכרים, אני לפחות התחדדו לי הרבה תובנות, אפילו שאני מכיר את התחום, אפילו שאני מכיר את הנישה הזאת של הגילדות, והכרתי ועשיתי מצגות בעצמי, אבל התחדדו לי ונוספי לו דברים, אז אני בטוח שכולם יצאנו מרווחים כאן.